בבקשה. טוב, בוא נפתח את המחברת הגדולה. רן, מה נעשה עם המחברת הזאת אחרי שאנחנו נסיים, תגיד לי? נמסגר אותה, מה זאת אומרת? תראה, יש לי פה סרטוטים על המשפחה. אני אסביר לך, אחרי שזה ייגמר, אתה תסרוק ותשלח לערן, וערן ישלח לנו את כל הדברים שהוא כתב בפייסבוק על המשחק במהלך השנים. אמן במזוזה. יאללה, ערן, יש לנו במזוזה. במזוזה. כן, אתה תלמד פה סלנגים חדשים, אירן. נכון, אנחנו אנשי ה... אין, אתה אין לך ברירה, אני מצטער. אין ברירה, אירן, אני מצטער. זה לא... דעתך מובנת? שמענו את דעתך? אבל לא התבצעו שום פעולות בנושא. בדיוק. בוא נגיד שאנחנו כמו... כמו הדעה של ארבייג'אן. ארבייג'אן? אזרבייג'אן, כן. למישהו באמת באמת אכפת מהדעה שלה? רגע, בארבייג'אן פרסמו את תוצאות הבחירות לפני יום ההצבעה? כן. כן, נכון. יום לפני שהתחילו להצביע התפרסמו תוצאות הבחירות. מדהים. זה מרגש, זה מרגש. איזה ספירה נעימה ויעילה. אנחנו רק מחכים שתגידו. אני ממש אוהב שאנשים סופרים כל כך טוב. כן. יש להם יכולות, הם כבר רואים את העתיד, חברים. כן, הם כנראה הטילו על עצמם איזה... זה. מי ינצח בפקירו, הם הטילו על עצמם איזה. הם הגיעו לקוטב הצפוני הדרומי, הפיזי, לא המגנטי, ועשו צעד מהיום לאתמול. היום לאתמול. כן, כי כל קווי הזמן מתרכזים שם, אז אתה יכול בצעד אחד לעבור מהיום לאתמול. למה אתה מאמין עליו? אולי תוריד ממנו... חשבת לנטף אותו? עשית אולי להוריד ממנו דברים? הוצאת ממנו שערות של... הוצאת ממנו את השערות של הכלבים? טוב. באמת אתה מזכיר שבא אני כבר בודק את המטרה. בפעמים הקודמות, לאחר שהגענו לאובליסק ורגנר קיבל מסרים קדושים מהאחד והיחיד בשביל המורדים, הוא הוציא את המקוש הגמדי המיוחד שלו, המקודש, כן, המקודש מעד מנטייט, והכר באובליסק. והכר חזק באובליקס פעם אחר פעם כיאה לגמד. לאחר שהוא פתח אותו, יצא משם... זה היה... מה זה היה בסוף? זה היה דיבה, נכון? דיבה. יצא דיבה אחד. שליח. ושאל אותנו, הסתכל עלינו, דיבר איתנו מעט. ביקש ממנו עזרה ממנו, והוא אמר, אנחנו בטח נעזור, בטח נעזור לכם. ואמרנו, יאללה רצים. גידנו שיש דלת שלא נפתחת עם המפתח. ואז הלכנו לדלת האחרת, תוך כדי שרוטפים אחרינו יצורים. ואברוס פשוט נועל את הדלתות. כן. כן, נשמע כמו נעמה של דרקון. ופשוט התחלנו לרוץ. ובדרך הגיעו כמה רעיפים, תוך כדי ששיר משתגעת, אבל הצלחנו לעבור את זה, ולהגיע לכניסה עצמה. עכשיו אנחנו עומדים מול הדלת, תוך כדי זה של אברוס, משהו מדגדג במאחורי הקרקפת. תעביר אותנו מפה? מוב מפ? תעביר אותנו גם למפה? תעביר אותנו למפה. שיתען בזמן שאתה מדבר. לא. אנחנו לא עם. לא יודעים. You did not do the thing. Nothing is happening. No thing. Do it again. There is no thing. Now there is a thing. Now we are going to the thingy.
עכשיו ספר לנו מה מדגדג לאברוס במאחורי הראש. למה השער פתוח? It looked too easy. זה מה שרשמתי לעצמי. עכשיו תור ג'ובנייל וייף. נכון, והם כול... נכון. יפ. ואם אין להם דורך, הם יכולים להשתמש בליסינגייג' אם הם תקועים במקום. נכון. אבל... לא. הם צריכים לברוח הכי רחוק שאפשר מרגנר. ומזכיר שהם עוברים דרך קירות. רגע, שאלה, רגע. זה סייף ראוט או דה פארסט ראוט? כי זה שאלה, כי אם הם הולכים לעבור דרך קירות והם נשארים בתוך קיר הם חוטפים דמג'. זה שאלה. זה הכי רחוק שהם מסוגלים. אבל השאלה היא... אז הם יכולים להישאר בקיר, כן, לדעתי. אז הם יכולים... אוקיי, אני לא יודע, זה שאלה, האם... זה... כאילו... אוקיי, אנדל דגיל, תרוץ ויקפוץ לתוך תהום, אם יש תהום מאחוריו? אוקיי. כאילו זה שאל... אז הם לא יעשו משהו שיפגע בהם. הם לא יעשו משהו שיפגע בהם. אם יודעים שהם לא יכולים לעבור את הקיר, הם לא ייכנסו לקיר. תמשיכו לרוץ הכי רחוק שהם יכולים. למה אני לא מוצא איך אני מוצא את המסגרת? מצד שני כתוב, if there is nowhere to move, אבל יש להם לאן לזוז. יש להם איפה. אז זה לא זה. כן, אני לא מצליח למצוא איך אני מוריד את המסגרת, אני משתגע. אני לא זוכר איפה זה נמצא. אני חושב... אני עוד אוריד את זה. טוב, אלם ימשיך לחפש את זה, אתה... רן, אל תתרכז. הנה, מצאתי. אנד פסוורד. אז זה רק אנחנו יכולים לפתוח את הדלת. אנחנו והדיבה. והדיבה. דיבה, כן. תקשיב, זה הדיסק... זה כולל את כולם, חוץ... תקשיב, הדיסק לשבור או פרוץ זה רק פלוס 10. אין בעיה. משהו. אוקיי.
נהדר, לפחות לא עבר חצי משחק לפני ששמתי לב. אז רגנר נכנס בדלת, אבורוס מטיל עליה ארקיין לוק, ואתם כזה מוכנים להמשיך לזוז, ואז רגנר שומע מאחוריו טום! וכזה... אני מדמיין לו שהרייט שיכול לעבור דרך קירות החליט להיתקע בדלת. ו... נשמע ככה! שיר אומרת קשר טלפתי, נראה לי אבורוס החטיא לחש על הדלת, ראיתי אותו. אני לא מכחיש ולא מאשר. וזהו, זה התנועה שלו, אבל יש עוד כמה שעושים את זה, ואז אנחנו עוברים לרגע. אוקיי. אני שוב מכוון לשיר. כן, נראה לי שאתה תקוע בצד השני של הדלת. רגע. למה זה? למה אתה קורא בצד השני של הדלת? אה, הוא כאילו, אתה בפנים. אוקיי, יש פה אחד לידינו. כן. You do the math. כן. הבנתי. אוקיי, כאן אני עדיין בפנים. דרך אגב, אם אתם רוצים, אחרי שהמשחק נגמר, אתם יכולים ללכת לפלייליסט של המשחק, שהיא כרגע ב... 180 פרקים? משהו כזה? יש לנו פלייליסט של המשחק? כן, בערוץ שלי. אתה יכול לשלוח לי את זה? תחפש, היא בין האחרונות. Okay. 159 וידאוים יהיה 160 החל מזה. כן, זה משחק ארוך. אני מגיע עד לכאן. כן, אתה מגיע לדלת. ואז אני... כן. אני מוציא את המפתח שנמצא בדלת והדלת פתוחה, אז אני עכשיו שם את המפתח בצד השני ואני עושה ready action אחרי שכולם עוברים את הדלת, אני אסגור אותה ונעל עם המפתח. אין לך מספיק תנועה בשביל זה? מה? אין לך מספיק תנועה בשביל זה? למה? אני לא שומע את... למה? אמרתי מה שאילן אמר, אין לך מספיק תנועה בשביל זה. למה? אני עושה רדי אקשן לעשות את זה. אתה תהיה בטוח לא נכון של הדלת. אבל... אני... תחשוב רגע על מעשיך, אני מיד חוזר. אלעם, תן לי רגע לדבר בעוד שם, אירן. אירן לך, כאילו. אני, כן, אני שמתי לב, הוא לא אוהב את זה שאתה לא נותן לו לדבר, אז הוא פשוט הלך. אני מנסה להסביר משהו לאירן, אוקיי? שנייה. אילם, אתה יכול לשלוח לי את הערוץ של ערן? יש לך אותו? אין לי אותו, אבל במקרה אני זוכר את ה... פשוט קוראים לערוץ ערן ארבל. זה לא סייבראנר? אני מחפש ערן. חושב שזה סייבראנר, אני אחפש שנייה ב... לא, זה כבר לא סאברה, זה ערן ארבל. אתה בטוח? לא, כאילו, ככה קוראים לערוץ, לשנות לערוץ. אם תחפש את זה תמצא, הנה. אבל כן, לערוץ באמת עדיין קוראים ככה, אני אשים את זה באורצי. האם חשבת טוב טוב על מה שעשית? אוקיי, מה שאני רוצה להגיד, בעצם ה-Ready Action הוא סוג של דש, כן? זה שאני סוגר את הדלת ונועל, אני לא יודע אם זה אקשן, זה אקשן לנעול? זהו, שאם אתה רוצה פשוט לשלוף את המפתח כשאתה עובר, אין בעיה, free action. אבל אם אתה רוצה לשלוף את המפתח, לעבור, לשים אותו מחדש ולהיות מוכן לסגור, אני כבר אדרוש בשביל זה לפחות אקשן, אם לא גם את הפרי אקשן הבא שלך. אבל זה אקשן, זה בדיוק מה שאני אומר, יש לי אקשן. כן, אבל אתה בצד הלא נכון של הדלת. אוקיי, אז אם אני לוקח את המפתח ואני עובר לצד השני של הדלת, זה כן יהיה, אבל זה יהיה בעצם עוד אקשן... בדיוק. לא, זה יהיה עוד אקשן בשביל דש. בדיוק. וואו, לא יאמן, על 5 פיט, חברים. כן. יש מישהו שיכול... יש לך עוד חברים בקבוצה שאתה יכול לומר להם, תעשה זה. אין, אני אעשה אקשן ואני פשוט אעשה דש ואני אגיד, האחרון שעובר ינעל את הדלת אחריו. אוקיי. אבל את המפתח הוא יכול לשים בצד השני? כן, בסדר. זה לא... סבבה. זה אחד הסיבות למה אני מעדיף את ה-free action points economy מאשר... זה שלא ברור. כן, זה כל מה שאתה עושה? אוקיי. אז החבר'ה האלה מתקדמים.
קשה להגיד שהם כבר מתקנים במהירות, כי הם רואים מה הולך. לפחות ראו קצת מה הולך. אני סימנתי את הדלתות שיש עליהם ארקיין לא בינתיים. אני יודע. ציפיתי שלך יהיה מהירות יותר גבוהה, אבל בסדר. פעם הבאה תצפה עוגות. פעם הבאה עוגות? כן, תצפה עוגות. לא הבנתי. זה העניין. ערן, עזור. לא נורא. כבר אתה ציפית, אז אומרת, תצפה למשהו אחר, לא רואי. אני חושב ש... נתקע לי. לפחות שחר מבין. לצערי, לצערי הרב. מה שחר הבין? את הבדיחה שלי. את הבדיחה. אם אפשר לקרוא לזה בדיחה. אתה יכול לחזור עליה לטובת המתקשים שבינינו? אמרת לצפות, אז אמרתי לך תצפה עוגות. אמרת שאתה לא יודע מה לצפות, אמרתי לך לצפה עוגות. זה כואב כל פעם מחדש שאתה אומר את זה. ציפייה? זה משחק מילים כזה? אורי, את פתקתי. הוא לא טוב, אני יודע שהוא לא טוב. לחזור על הבדיחה הזאת שוב? ערן עדיין בשוק, הוא עדיין מנסה להבין את הבדיחה. אף פעם לא טענתי שזו בדיחה טובה. אני לא מבין ממתי החלטנו שאנחנו יודעים לספר בדיחות. למה? אולי תעשה תורך. אני חושב... לא, עדיין לא תורי, תור מפלצות. אני חושב שהבדיחה הזאת יכולה להיות מסווגת כנשק פסיכולוגי. לא קונבנציונלי. אלון, אז מה בסוף? עבר סוף משחק קודם הסכים ששיר תשגר אותו לצד השני של הדלת, או שהוא יחכה לרוץ? היא יכולה, כן, עדיף שהיא תשגר, אנחנו אבל צריכים לנעול את הדלת, אז כאילו היא לא יכולה לשגר ולנעול את הדלת? בטח, סורסרס מרמים וקסמים, אתה לא יודע? אי, למה? מיסטי סטפ זה בונד סקשן, לא, אתה לא מדבר על מיסטי סטפ. אני מסתדר עם אנשן דור, אין לי מיסטי סטפ. אז אולי את הפריט מיסטי סטפ. הוא אברוס? לא, אבל מיסטי סטפ. עקרונית, זה לא מאוד משנה, כי... אם זה לא משנה, אז אני פשוט תעשה דש. אברוס, אז עדיף שלא, אז פשוט תעשה דש, כן. תזוז ותעשה זה, עדיף. אבל לפני שזזים... כי היצור הזה לא מעניין אותנו, כי עד שיגיע תורו אברוס כבר ייכנס. כן, אבל ליתר ביטחון, לפני שזזים, בוא נעיף אותו לאחור. שיר תעשה את זה עם... יש לו איזה 90 פיט, לא? אם אני פוגע שתיים הוא בתוך קיר וזה יהיה משעשע, אבל... זהו, האמת היא שזה גם שאלה, האם יצור יכול פיזית להיכנס לתוך קיר? אז הקיר רוצה אותו? שאתה עושה לו... אני לא יודע, אלטריץ' בלאפ? בוא נבדוק, שיר תעשה את זה בבונוס אקשן. בוא נעשה ניסוי. טנק. טנק. השאלה מעניינת. איזה הבדל גדול בנזק בין 22-8-20 ושלושת הגלגולים, והנה הוא 30 פיט לאחור. אז מה שקורה זה ששיר יורה על כזה קשום קשום קשום, והוא מואף לאחור וכזה הופך להיות סוג של קטם שחור על הקיר. לא, אי אפשר לדחוף אותם בכוח. ושיר עושה דש. אוקיי. 50. כן, היא תלך לעמוד ליד, ליד רגנר, היא תעשה עוד צעד אחד, היא יכולה. יש פה ביולדר, הוא נראה כאילו עשוי מאבן, נכון ערן? כן. אתם רוצים להטיל עליו greater restoration בשביל לרצוח? לא, נראה לנו עשוי מאבן, מאבן פסל, או נראה עשוי מאבן מאובן? אתה תצטרך להסתכל מקרוב על זה. רק מקרוב. טוב, אז לא, לא צריך. מהמרחק הזה, שהוא בערך 40 פיט, שיר יכולה לראות מה שנראה כמו ביהולדר מאבן עם הראש ברצפה, ואם היה לו תחת, אז התחת שלו מופנה אליך. הבנתי. אז הוא מסתכל עלינו הפוך ממה שזה נראה. הפרצוף שלו לרצפה.
נראה שאפשר לראות אותו. כאילו, הוא שוכב על הרצפה, כאילו, פייס פלאמפ כזה? עין לתוך הרצפה, כאילו? כן. אוקיי, הבנתי. אפילו הוא מדוכא מהמקום הזה. האם אברוס מתנגד? שמה? מתנגד למה ששיר... האם אברוס מתנגד למה ששיר רוצה לעשות לו? לא, אברוס לא התנגד. למה שאני הולך לעשות. יאללה, אני לא אתנגד. כבר אמרנו שצריך לצליקה ממקודם, פשוט תדחו, תתרים אותה ותיקש. אני חושב שמה שאברוס שומע זה אבחה, אבשה? אבשה, של רוח, כשפשוט המלאך העצום הזה מרים אותו מתחת הכתפיים, תוך, ופשוט ככה, מרים אותו, כשהוא עובר את הדלת, הוא סוג של מסתובב, מעיף את ה... נותן לה מכה עם הכנפיים שלו, תוך כדי שהוא עצמו גם כזה מסתובב וכזה נוחת, חורק על הרצפה ומניח את אברוס. אני אוהב את זה, הוא פשוט נכנס עם אברוס ככה, זה ידרה כמו שאחת על מיד. לא, לא, הוא אמר מתחת לכתפיים, היד שלו ענקית, הוא שם את זה ככה ותופס את יכול עם יד אחת ושניתה לתשתית לא, לא, היד שלו מספיק גדולה בשביל למשל אפילו לתפוס אפילו את היד של רגנר ולהכיל אותה לגמרי, אבל לא מספיק בשביל לתפוס אפילו אלף קטן ככה ולהרים אותו. הוא עדיין לא ג'יינט. כן, הוא לארג'. אברוס נזכר בגן הילדים שהוא היה בו. כן, אתה ואז כזה מסתכל על על השער גם וכזה, אני לא בטוח למה, אבל זה נראה מוזר. אני מסכים איתך. משהו נראה לא בסדר. טוב. לא בסדר. אז זהו, אני בא, נועל את הדלת! רגע, אתה רוצה גם לעשות ארקיין לוק. שנייה, רגע, תחזיר את עצמך למקום שהיית בו. זה לא מוקי אקשן? לנעול את הדלת? לא יודע, לא, בעצם זה... זהו, בהתחשב בזה שהוא סוג של להשתמש באקשן שלו כדי לסגור את זה, אז... רגע, ורגנר, לקח את המפתח. נכון? בצד השני, כן. כן, בצד השני, רגנר. אז אני מוכן לספור שלושה פרי אקשנס בתור אקשן אחד. אוקיי, אז זה יהיה פרי אקשן, אבל רק תחזיר שאת אברוס למקום קוראים ותעשה לו ריסט מובמנט, כי הוא לא קראת את זה. מה? מה הבעיה? כי הוא קלט את התנועה של המלאך בתור התנועה של אברוס, אז... ואז זה לא היה מוציא לנו את המספר הנכון של תנועה. אוקיי. אני הולך לפה, נועל את הדלת, פרי אקשן, ורגע, תן לי לבדוק. דאבל נעילה. כן, זהו, כמה ארקיין לוק יש לי. עוד, יש לי כמות, אני זוכר שיש לי כמות, אני צריך לבדוק. זה כמו אנשים עם כל המנעולים על דלת אחת, כזה קלאק, קלאק, בום. כן, אוקיי, יש לי עוד שתיים. רק כשאברוס עושה איזה מין כזה, הוא נועל מנעול את המנעול האחד, ואז כזה יוצר מנעול ארקני מכלום, וכאן כזה מעביר את המריח או משהו כזה. או, אולי כדאי גם לנעול את הדלת השנייה עם ארקיין. ארקיין, לא. אנחנו ממש רוצים לבזבז את הכסף על ארקיין לוק, אה? טוב, אני אצטרך את עזרתך אחר כך, אז רגנר. תקשיב, אני ממליץ לקנות הרבה... בנק של רגנר. אני ממליץ לקנות הרבה מנעולים מיניאטורים, כדי להפיע לכולם ארקיין לוק כדי שיהיו קסומים, ואז לעשות עליהם על ימי טוב. אוי, זה מצחיק. זה לא באמת פועל ככה, אבל זה משעשע. זה משעשע. אבל זה לא עובד ככה, כן. בסדר, נקנה שוריקנים, ואז... אוקיי, אז אני מטיל ארקיין לוק! רק אנחנו והדיבה יכולים לעבור בדלת. זה ההגדרה. זה עולה. הספציפית שקוראים לו סאקה זניזיאנדה. נטה, רשום לי, אבל השם שלו כל כך ארוך, שכאילו... אני אקרא לו... אני אקרא לו טיזי, כדי לקצר לה... זה זאקה, פשוט נקרא לו זאקה. לא, אני לא קורא לו זאקה, אני אקרא לו טיזי, וזהו. אלם, בד אלם. אנחנו פה כדי לעשות זה, אוקיי. כן, אברוס, עושה עוד משהו בתור? אתה רוצה לחבור? אני אחלך לפה, אני לא יודע זה, ואני אסתכל על ה... רגע, אז הטלת ארקיין לוק על הדלת הזאת. כן.
לא סתם שמתי את המילים Arcane Lock לידה. כן. זה לא היה נורא ברור. כן, כתוב Arcane Lock כי יש שם Arcane Lock. אלם, אולי תגדיל את הפונט. זהו, תעשה משהו כמו פונט סייז 22, אולי אפילו... אני לא אוהב את הגולה, אבל אם אתה רוצה... ואולי תשנה את הצבע מלבן, משהו יותר בולט, כן. ווייט לבולד. אוקיי, אתה לא גאה בזה, אז אני לא אגע בזה. עדיף. ואז אפשר לראות את זה. כן. סבבה. 22 ובולט, נשנה גם את האחרים, אז... אוקיי. אני רק אסתכל על זה כאילו, על השער, ומה אני מבין? לא יודע אם זה אקשן או פשוט זה, כי זה כזה רגע. מה השאלה פה? מה אני רואה על השער? אוקיי, אז בוא נחזור רגע... בוא נחזור רגע לתיאור שלו. זה שער אבן קשת, כמו שאתם רגילים לראות, אפילו לא כמו הבליסקים או הסטנדינג סטון שראיתם פה ושם. הוא סוג של נראה כאילו כאילו הוא בליטה מהקיר המזרחי של של החדר. ואת יש לו כזה פנוי פה ופנוי פה, אבל הוא נמצא על חצי אי של הקיר. על אבן שכחתי חומרים, קיסטון. יש מה שנראה כמו הפרצוף של האלסטר, והעיניים כשאתה מתקרב במיוחד עוקבות אחריך. העיניים עוקבות אחריי, אני אומר לכם במחשבה. אוקיי, אבל האם אתה מבין איזה קסם זה? זה כזה השער הרגיל פשוט. אז הוא שער רגיל, הוא עובד? אתם רוצים אחד מכם להטיל עליו את הלחש זיהוי שלכם? זהו, Identify אמור לעזור לנו פה. זה אקשן? לא, זה... זה לא אקשן? לא, זה לא אקשן. לדעתי זה דקה הטלה. אני בודק. Identify... דקה, כן, זה דקה. נכון, צודק. אנחנו רוצים להעביר דקה? לא, אם אנחנו מעבירים דקה אני כבר אזמן את סוריאל, שהוא עם הטרוסייט שלו גיל לנו מה זה. הוא לא יגיד לך מה זה, הוא ידע מה המוטיב של זה, הוא לא ידע לזהות את זה. מספיק טוב. הוא ידע שזה קונג'וריישן, גם אני יכול להגיד שזה קונג'וריישן, זה לא לעזור לך מעבר. זה עדיין התור שלך אגב. כן, סורי. זה בסדר. סורי, תודה. ביי. לדעתי אנחנו יכולים לצאת מ-Initiative, רן, אין לזה כבר טעם, האויבים לא יכולים לתפוס אותנו כאלה. יש להם דרכים להגיע עדיין. לא, אין להם שום דרכים להגיע לכך. אנחנו רוצים אבל אולי לעשות איזה, כאילו, הקסם שלך של ה-Spirit Guardians, אולי עדיף שנטיל אותו כדי שהם ייכנסו לתוך המקום הזה, כזה, היי, בוא ניכנס... הבעיה היחידה זה שאם אתה מנסה להטיל כל לחש אחר שלוקח יותר מאקשן הטלה, זה לוקח ריכוז. אז זה יבטא את הספירט גרדיאן. אז אם תרצה להטיל את אידנטיפיי, אז רק... אז אבו עושה את אידנטיפיי ויהיה לו 10 דקות, כי להטיל ספירט גרדיאן זה איזה 10 דקות. אוקיי. אתם שוב שומעים כזה פום מהצד השני של הדלת שנעלתם. כאילו, הבעיה שלי זה שאולי יכול להגיע לפה דרקון. חבל שג'זירה לא פה. ג'זירה! ואז הרייס עובר דרך קיר ומופיע מולכם. או, אני מבין לכם יכולים לעבור דרך קירות. איזה מהקירות? הם מנסים דרך הדלת ואז הם מנסים דרך הקיר. הם הולכים ישירות אחריכם, ואז... כאילו בקירות דרך דלת. בסדר. האמת, אפרוס, אתה לא יכול להקיף את החדר הזה ב-Walls of Force? ואז... הם לא יכולים לעבור. כן! האמת שזה רעיון טוב, לשים Walls of Force... בינתיים אני לא מספר טיילס ורואה אם זה אפשרי. את החדר כולו? לא, רק את הכניסות. למה שאתה יכול? מקסימום לשים את עצמנו בקופסה גדולה, אותנו בקופסה גדולה גם טוב. נגיד, אם אתה יכול לעשות... כמה, מה האורך של וול אוף וורס?
זה 10 על זה 10 טייל של 10. כאילו 10 קירות של גודל של 10 על קופית של ריבועים של 10 על 10. אני חושב שאתה יכול ליצור קופסה די גדולה, אבל לא לחסות את הכל. אז זה יהיה 5, כן, זה לא יספיק. אתה... אז כדי להקיף אותנו, אתה יכול להקיף אותנו במלבן של 2, 2, 3, 3. אותנו ואת השאר. רגע? לאיפה נעלם לי השעון וכל הדברים שהיו פתוחים? רגע, אני צריך לצאת מהסרגל. בסדר, ספירט של גארדיאן אתם רוצים? אוקיי, החלטה שלך, אתה רוצה זה או שאנחנו... ספירט של גארדיאן? כדי לעשות נזק או להגיד שאתה רוצה לעשות אידנטיפיי על זה בזמן שאני עושה וול אוף פורס. זה שתי האפשרויות שם. לא, אני אעשה ספירט גארדיאן, סמטיים, נראה לי זה יהיה עדיף. סכנה גדולה שדרקון יגיע בהפתעה. סכנה גדולה שתמיד דרקון מגיע בהפתעה. כאילו אם מגיע בלי הפתעה זה סבבה. כן, אם הוא מגיע בלי הפתעה, כי הזמנת אותו, הכל טוב. אז... מה, יש לי זה מרמה שבע? נראה לי טיפה מוגזם. לא ראינו את הדרקון עדיין. אם היינו רואים אותו, הייתי אומר את הקומיקים. כן. תזכור שיכולים להילחם בדרקון, אז תשוב לשמור לחשים. אוקיי, מה אם הוא לא פחר מתחילים לסדנות האלה? נשמע גם רעיון טוב, אני מניח שזה אמור לפגוע ביצורים אם הם נמצאים בתוך הקיר בצד השני? ערן? נגיד לך, או נגיד לך, בתוך השטח שהקיר מכסה. כן. השאלה אם העצורית של הנזק ערן? גם בייצור שנמצא טכנית בתוך קיר. אוקיי, אני קצת מתקשה לשמוע אתכם, אתם נשמעים גם די חלשים וגם קוטעים. השאלה אם יש יצור פה, בתוך הקיר לדוגמה כאן. האם הוא לפער של רגנר יעשה לו נזק? אני מאמין שלא. שלא, אוקיי. כן. זה חשוב. You make the wall up, 6 feet long, 20 feet and 1 foot. אז שחר, תעשה את הספירט גארדיאן, זה נשמע כאילו... דברים נחסמים על קירות, אלא אם כן נאמר אחרת. טוב, בוא נתחיל מה אתה לא טוב. יא, נשמע טוב. אוקיי. נשמע, תסדו את. אבל אמרנו בלי... כן, ואז אתה יכול להוסיף על הטוקן שלך ממש אורה. אם תלחץ על הטוקן קליק ימני ובגלגל שיניים. קליק ימני, גלגל שיניים. כן, ואז יש אורז, ושם אתה יכול ממש לבחור את הצבע של האורה ואת המרחק. כן, כן. הנה, אורה. דיסטנס, גריד יוניט. גריד יוניט זה 3, לא? 3? או שזה 6? לא, אבל האורה היא בפיט, צריך לתת את זה בפיט. אורה היא בפיט, אוקיי. היוניט שמשתמשים בה בגריד, זה לא יחידות של קוביות בגריד. כן, בדיוק, זה... אוקיי. זה מוזר. כן. אוקיי. אורה... איפה זה היה? רגע אחד. דיסטנס. 15, בואו נראה. כן. תוודא שהנזק שעושה הדבר שלך באמת מכוון למספרים הנכונים. מדהים, הם נכנסים בדלת ופשוט בום. נזק. אוקיי, בואו נוודא באמת שהדבר שלי מכוון. את גארדיאן כן, צריך לכוון אותו רגע אחד נשכם הסליחה גבירותיי ורבותיי בזמן שאני מכוון נשכם התודה בכל הכבוד אוקיי בום או וואו, זה גלגול טוב כן, לא רע בכלל טוב, זה היה אקשן ובונוס אקשן אני מעביר את התור ובונוס אקשן אתה מעביר לתור, זה נחמד, אוקיי. אתם זוכרים ששחר השיר מפלצת עם חיים אחד? תקשיב. אתה רוצה לדבר על כמה פעמים זה קרה? או, אני שמח לסטטיסטיקה. אם יש לך סטטיסטיקה, כמה פעמים שחר השיר מפלצת עם חיים אחד? אלון, אני אזכיר לך את המשחק שהרצתי לכם והנזק שאלה היה עושה. וואו, אם זה היה קורה. יש אנשים מקוללים.
האמת היא שלחלוטין היינו מקוללים במשחק שלך, זה היה... כן, אנחנו מדברים בזמן שאירן עושה את אורו. אין לנו עדיין מוס... אם זה התור של ה-Elited Light Creatures, אז ראינו אותם, תראה לנו כבר את האינישטיב. ראינו אותם הולכים. נכון, ראינו אותם, למה אתה לא מראה לנו את האינישטיב? טוב, בסדר. למה אתה לא מראה לנו את האינישטיב? כן, אלא, תראה לנו כבר את האינישטיב, מה אתה רוצה שאני אצפור לך? את האינישטיב. כמו ששחר, כל הזמן יגיד לי, למה אתה לא משחק? כן. אז תגיד לשחר שישתו, כי זה לא עניינו. וואו. בוא נעשה... אתה אומר דברים חריפים היום, אירה. די. אני יודע, אני אביא את הדבש אבוקדו, לא תן. דבש אבוקדו... is definitely a thing. וואו. זה מוזיקה של חייזרים, מה זה הדבר הזה? זה מוזיקה מקומנד קונקר. נשמע גדול. חמזמזים. כן, אני חושב שזה מתאביר אינסן. אוקיי. איך אני מחכה שנגיע למעל? כן. מתור אילם? כן, אני יודע. טוב. שיר עם המומחיות שלה. כן, אני לא מתרכזת על כלום עכשיו, אני צודק. כן, אני צודק. אני תעשה רדי אקשן לאלדריץ' בלאסט, על האויב הבא שהיא תראה. לא על הריף. האמת, אתם לא רוצים לבדוק בינתיים מה זה הדבר הזה כאן? אנחנו, מה זה הדבר הזה? מה שם? אני יכול, כן. אני יכולה ללכת לבדוק. ערן, אני, פעם אחרונה שאמרנו, זה שזה, טוב, בסדר, לא על הריף, למה? הריף לא ימות עוד רגע? כן, הריף מת עוד רגע. עוד רגע מת, כן. אין סיבה לתקוף את הריף. זהו, או שהמלאך יהרוג אותו, או ש... טוב, אז שיר תלך להסתכל על הבילולדר. הבילולדר. בילולדר. זה, אני, ערן, אני מסתכל על איפה אני רואה את האור, ואם אני בטעות דורך על האור איפה שהעיניים שלי לא פעלות, תגיד לי, כי העיניים של שיר אמורות לפעול. מה? איזה, על מה אתה מדבר? על האור של השיפור מהשאר. אה, זה פשוט, הוא מפיק אור, כי הוא, אני מדמיין אותו כמו הסטארגייט, או כזה, בריכה כזאת שמפיקה אור. הבנתי, טוב. שיר צריכה להתקרב יותר אז ליצור? אה, זה לא מסוכן, אז רגע, אז... זה היה... כן, טוב, אתם כבר ראיתם את זה כמה עשרות פעמים, אני חושב. אז בוא נראה, אז אתה יכולה להתקרב יותר? כן, אז הייתה יכולה להתקרב יותר אם הייתה הולכת ישר, אז בוא נגיד שהיא שם, אז... כי אני הבנתי, טוב, אז היא... זה מספיק קרוב כדי לנסות להבין אם זה ביולדר מאובן או פסל של ביולדר? How would you know that? פגשנו ביולדרים. פגשנו ביולדרים, ופגשנו גם הרבה יצורים מאובנים. על ידי בין אם זה יהיה מדוזה או בלסליק. אני אעזור לך. לראות אם יש על זה פריטים ממש קטנים, כאילו... זהו, זו שאלה אם אתה רוצה לבוא לזה מגישה של אני יודעת איך הקסם עובד, או שאני יודעת איך ביולדר נראה, או איך אמור להיות. כאילו... היא יודעת איך ביולדר חי נראה, כן, היא יודעת איך ביולדר חי נראה, היא ליטרלי קראה עין של ביולדר מת כדי לעמוד בפנים, כדי לומר Beauty is in the eye of the Beholder, ערן. ערן, אבל גם יש את הגישה של מה שאני אמרתי, של להגיד, אוקיי, שום פסל נגיד לא יכול לעשות את זה בכזה פירוט, או... כן, שזה בגדול לומר, ככה אמור לראות ביולדר, איך לעזל מישהו עושה, זה כמו, זה כל הגישות האלה ביחד, ערן. זה שתי הגישות, זה כאילו... זהו, אז אני אצטרך שתבחר האם אתה מגלגל ידע על ביהולדרס, ידע על קסם, או הבחנת פרטים. הבחנת פרטים. אז investigation. investigation. אל תדאגו, כולם היא מגלגלת מינוס אחד. נבח בחרנו דווקא את שיר הולכת לשם. אבל הוא צריך לעשות משהו אחר. היא היחידה שהייתה פנויה לזה, אני השומר בשער. השוער.
שוער בשער. אני השוער, כן. אני מניח שזה כישלון, ערן? כן, אתה רוצה לעשות את הגדול חדש שלך? שיר תרמה בתור סורסרר. שיר תרמה. 10! יס! יותר גבוה. זה בדיוק היה DC. זה ביהולדר מאבן. That's as far as you get. טוב, שיר חוזרת. אני לא יודעת. למרות שאני חושב שעם investigation כזה אפשר להגיד ש... יש להם פה באחוזה נטיות מוזרות עם מה שהם הזמינו, זה פסל של ביהולדר שפוך על הרצפה. תקשיב, אנחנו ראינו שה... כן, אבל ראינו כבר שזה אמור להיות מאוד חשוד שזה ביהולדר מאובן. לדוגמה, לא הייתה לנו בעיה להבחין שהאבוליף למטה היה פסל. הסתכלתם על המיקרוב? היא תתקרב עוד יותר, ותנסה שוב. זה לא... אה, זה לא אקשן? זה היה אקשן, סעברתי איתו... אה, לא לחצתי על האוויר תור, הייתי בטוח שלחצתי כבר. זהו, שבעיקרון כשאני אומר דברים כמו להסתכל על מה שמולך, או להריץ קצת ידע, זה פרי אקשן. זה היה פרי אקשן? כן, אם אתה רוצה לעשות עוד משהו... זאת אומרת... לא התקרבת מספיק בשביל למשש או דברים כאלו, רק כדי... כן, לא, אז היא תעשה דש כדי להתקרב מספיק, כדי, אתה יודע, לטפס עליו טיפה, להסתכל, ממש לבחון מקרוב, לנסות... ללקק את האבן. לא, את זה לא, היא לא גמד שמנסה לראות כמה מלחים, כמה מינרלים יש באופרה שלו. אני מבקש. אוקיי. האם מישהו אמר בקול רם, המלאך יטפל ברייף? לא יודע, למה מה הוא רוצה לעשות עכשיו? אוקיי, בוא נראה מה הוא עושה. כי כרגע הוא מסתכל על השאר ואברוס גם, אז אולי הוא יעזור לו בזה. זה גם פתרון טוב. בוא נגיד את זה ככה, רייף לא מהווה סכנה גדולה לרגנר. הוא האחרון שיהיה בסכנה. אוקיי. אז תכלס, אני אתן לאברוס להוביל, וטזקה יעזור עם מה שהוא יכול מנטלית או פיזית. טזקה. אז מה, זה אל פאקשן? כן, משהו כזה. תלוי מה אלון יחליט לעשות. אני מתלבט, אני די שוקל פשוט להטיל אידנטיפיי, גם אם זה ייקח לנו דקה. הבעיה שכנראה דרקון יגיע. אני לא יודע אם הדרקון יגיע. ומקסימום אני אעצור באמצע ובזבזתי קסם רמה אחת. אוקיי, אז אני אגיד בכל רם את מה שכולנו אמורים לחשוב. כנראה שכל מי שער בקומה הזאת כרגע בדרך אליכם. לא עשיתם שום דבר רציני כדי לגרום להם לשנות את הכוונה הזאת, ושתי דלתות למיטב ידיעתכם נעולות. אז אני חושב שמה שצריך לעבור לכם בראש זה you've bought yourself sometime but you don't know exactly how much. בדיוק, okay. אז בגלל זה דקה זה בסדר, 10 דקות זה לא. אוקיי, אז בוא אני אגיד לך את זה ככה. לדעתי קודם כל אקשן שני זה תטיל ארקיין לוק על הדלת הזאת. אני בינתיים אקח את הדקה הזאת לזמן את סוריאל. אתה מבטל את ה... למה? זה הטלה של אחלה של יותר מאקשן, ולכן זה דורש ריכוז לצורך ההטלה. רגע, אז... כל אחלה שדורש יותר מאקשן... הקונסנטרשן הוא רק להטלה, או גם כאילו אם... אחרי שהטלתי את זה כבר אני צריך... אם אני מאבד קונסנטרשן ואלה... אתה לא, כדי להמשיך... כשאתה מטיל אחלה שלוקח יותר מאקשן, אתה צריך להתרכז עד שאתה מסיים את ההטלה שלו. אם הלך יש ריכוז, אז אתה צריך להמשיך להתרכז. אם הלך יש לא ריכוז, אתה לא צריך להמשיך להתרכז. אני לא זוכר שום חוק מסוים לגבי זה, אז אני אאמין לאלם בו. ככה גם אני זוכר. זה לא זה, ככה גם באמת אני זוכר. הבנתי. אני יכול לשלוף לכם את החוק, אם תרצו. לא, אני מתחיל להתחרט על זה שהטלתי את הדבר, הייתי פשוט מזמן אותו בינתיים. לא, אנחנו צריכים שהזה ימות, כאילו, זה לא... אבל זה... את זה גם צריך להרוג אותו.
אוקיי. בסדר. אני אתן לך את האפשרות. אתה רוצה לקחת את האקשן הזאת חזרה, ואני אבטל את הנזק של הרייף, כי עשיתם את זה עם כוונות מסוימות. ואני חושב ש... גם דיברתם על המסמין הסוריאל, והרינר אמור לדעת שזה ישפור לו קונצנטריישן. הבנתי. אז אתה רוצה לקחת את הספיר גרדן חזרה? כן, האמת שהייתי מעדיף לקחת את זה, למרות שזה קצת מרגיש... במקרה הזה, היה לזה השפעה אחת מאוד מאוד ספציפית, וזהו. אוקיי. בסדר גמור. אז אפשר לעשות את התור בחזרה בעצם, של מה שהייתי עושה? כן, אז קח אקשן אחר. כאילו, אני אגיד לך מה... אקשן אחר, אני אתחיל לזמן את סוריאל. היתרון, שלחתי עכשיו באור עושים את הרוצת החוקים, זה שאם נכשלת בריכוז או הפסקת להטיל אותו, אתה לא מאבד את הספל סלוט. זה היתרון. אז זה לא כמו רדי אקשן לספל, זה לא שאתה מאבד ספל סלוט אם אתה נכשל. אוקיי, זה גם לא ידעתי, זה טוב לדעת. זה כן עולה לך אקשן כל תור. בריכוז. בסדר, אבל אם אתה לא משלים את זה, אז בעצם לא בזבז את הלחץ. אתה יכול לזוז, אתה יכול לעשות בונוס אקשנס, אבל האקשן והריכוז שלך נתחלים. אוקיי, סבבה, אז אני אעשה את זה. אני אעלים את האורה ואתה יכול להחזיר לו את החיים. הוא יחזיר לו. אם הייתי עושה בונוס אקשן, אני... לא יודע. אז אני הייתי משתמש בבונוס אקשן לתקוף אותו האמת, אבל לא נורא. אז זהו, אני הייתי משתמש גם בבונוס אקשן לספרט וופן, אבל בגלל שעזרת לי כאן עם זה, בוא נגיד שכרגע אני רק עושה את זה, כי אני לא רוצה יותר מדי לנצל את זה. בעיקרון, החוקים לגבי spiritual weapon מוזרים, אז אני אגיד שכל עוד אתה לא יכול לראות אותו, אתה לא יכול לכוון אותו בדיוק, אבל כל עוד הוא עדיין קיים, אני חושב שזה בסדר למשוך אותו לכיוונך. יור, אז זה מה שאני הייתי עושה, אני אמשוך אותו לכיווני, בבונוס אקשן ובאקשן אני אתחיל לזמן. אתה יכול להוריד את האורה מסביבי. כן, הורדתי. אז זה כזה, מיולניר, וכזה, אנחנו רואים אותו כמה שניות נחכה. אני מחץ F5, אולי זה יבטל את האורה שאני רואה. אני לא רואה, האורה לא נעלמה מבחן. תעשה F5, נראה לי, לפעמים צריך... אני עוד שנייה, תורי. כן, ואצלי, אמרתי, אצלי הכל רץ נורא מקרטע. אני מקווה שזה... טוב, רגע, אבל... רגע, אבל שנייה, המלאך היה תוקף את הרייף, לא? לא, כי לא ביקשנו את זה, אז הוא עוזר לך. כן, ולעזור לך זה יותר חשוב. כן, ורייף הוא גם ככה סטרול. הרייף הוא לא סכנה, הוא לא כזה סכנה. כאילו, אם הרן יגיד סבבה, אז אני הייתי משתמש בבונוס אקשן שלי בתורי לחסל את הרייף. שמע, כל עוד אתם לא אומרים לו, זה נורא חשוב כרגע, הוא יעשה מה שהוא חושב שחשוב. אוקיי, לדעתי פרמטון לא נשאר בכם, הוא לא כזה נוראי הרייף הזה, להישאר אותו אחד. אני רוצה להשמיד אותו, אני לא רוצה שמישהו ימשיך. אתה רוצה שנבקש מהרן שבגלל שרגנר לא הטיל את זה, שאני הייתי מטיל את הבונוס אקשן אלדריץ' בסטרי על הרייף? לא, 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 עזוב, לא, זה לא נשאר בכם תור אחד. אבל אם אתם רוצים באמת במקום התור של המלאך שהוא פשוט ירביץ לרייף, הוא יכול לעשות את זה. לא, לא, עזוב, לא משנה. אני מטיל ארקיין לוק על הדלת השנייה. נייס. יקנה לנו לפחות עוד אקשן. אם יש לסמי איליטיץ שראינו מפתח, הוא לא עוזר. לא. וזה סוף. רגע, אז אני צריך עכשיו להתחיל לספור את התורות בעצם. כן, יש לנו עכשיו 10 תורים. זה יהיה 11 תורים. פגעתי ברגנר. לא, זה אמור דקה, זה אמור עוד בעשירי, כאילו 7 הוא התרכז, 8 מתרכז, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. כן. אז ב-16 זה יהיה התור שבו סוריאל יזומן, כי ספרתי 10 על האצבעות. זה כמו פייתון, אתה מתחיל מ-0. או, רגע, אז הספירט של הוופן שלי, אני צריך לזמן אותו מחדש, כי הוא עכשיו תקוע בצד השני. לא, הוא לא יכול לעבור דרך הקיר? או ש... רגע, אתה פשוט תגיד לאברוס בטלפתיה לאפשר גם לספירט של הוופן לעבור. לא, עזוב, הספירט של הוופן לא יכול לפתוח דלתות נראה לי, ו... כן, אבל הוא לא פיזיקל. רגע, הוא יכול לעבור דרך לא פיזיקל, כן. לא משהו פיזיקל, לא כזה... רן, ספירטר וופן, יכול לעבור דרך דלתות? למה זה לא אומר לי את זה לאנגלית? ספיריטואל וופן, נקרא את הספל.
ספקטרל. דוופן... לא כתוב עליו. פלוטינג ספקטרל ופן כתוב. איפשהו כתוב על זה שהוא לא תופס ספייס, אני זוכר. תרגיש חופשי לחשוב על זה. הרי אתה קח אותך לרמת השילד, זהו, כל השאר בורחים לדקה הקרובה. אז תורגנו. אוקיי. לא רואה שכתוב שום דבר על ספייס כאן או על זה. אמרתי, אתה קורא אותו לכיוונך כבונוס אקשן. אתה רוצה להמשיך לעשות את זה? כן, שור. ואוקיי, אם... למה כנראה אני אסתכל על זה בעצמי? אוקיי, אז בעצם ההוא היה תור עשירי, ואז עכשיו זה בעצם הטלתי את זה בפעם התשיעית, אז נשארו לי עוד שמונה. שבע, שמונה, תשע, עשר, אוקיי, וזה היה תורי. אוקיי, אני אגיד שבגלל שזה מגניב, הוא פשוט כזה, בסוף תורך אתה רואה אותו פשוט עובר דרך הקיר על החותר, על הצירים של הדלת ונכנס ממנו. או, קול. מגניב. מתי הטלת אותו? שנדע... מתי הוא מתפוגג? שאלה מעניינת. חפש איזה ראונד כתוב לפני שאתה מטיל אותו. בוא נגיד שנשארו לו עוד 5 תורות כדי לפשט עניינים. אוקיי. בוא נראה. כן, 5 הגיוני על פי כמה זמן לקח, השיר הייתה חסרת היגיון. אני מקווה שהוא לא באמת נתקע עכשיו. בניגוד לרגיל. ערן, תגיד, טלפתית, שיר יכולה לנסות להעביר תמונה מחשבתית של איך היצורים האלה נראים לאברוס כדי לשאול אותו, מה זה? או שזה יגרור חיסרון כמו מקודם. אני לא ראיתי את היצורים האלה? ראית את היצורים האלה שנראים כמו איליטידים אבל לא בדיוק? כן! כן, ראית. הם עברו מול הדלת לפני שסגרתי אותה. אוקיי, אז אם ראית אותה, אני לא ראיתי, אני לא ראיתי בטווח לראות, אבל אם ראית אז נפלא. אוקיי, אני יכול לשאול. אוקיי, רילודינג. אני חושב שזה אינטליג'נס פשוט, לא? כן, החברה האלה זה אינטליג'נס. אני אפתח בינתיים את הדף של הקריצ'ר עם המחירים. קריצ'ר... קוגנישן מקניקס. בואו נשלח את זה לפה, בקומן ולא בסלסטיה, שזה חשוב. בואו לכאן. או, רק 14. למה אין לך רמות בברד כדי להעלות את ה... למה אין לי רמות? הדמות הבאה שלי, אני אביא את לוסה ויהיה לך ברד. רק שתי רמות בברד בשביל ג'ק אוף אול טריידס, זה שתי, זה הרמה שתיים, נכון? אני מתכוון. שתי רמות זה מלא. במיוחד. זה לא כזה הרבה, אז מה, אין לי לחשים רמה 7 בזמן שלכם, יש? פאת'פיינדר זה כזה מערכת מוזרה, זה כזה פל קאסטר לבל. הזמן שהספל מחזיק, הקאסטר לבל זה מערכת מאוד מאוד נוחה. יש בזה נוחות מצד אחד, מצד שני זה מוזר לי כמישהו מ-5. זה כזה, אם אתה קסטר רמה 10, אז הקסם שלך הוא a minute per קאסטר לבל. minute per לבל. אז שיר כזה שואל את... שיר שתשאל את רגנר, צריך, אתם תוכלו להסתדר עם הרייפים? או שאני אעזור לכם. רגנר פשוט באמצע כזה, פשוט הוא מנהן כזה, הוא לא... אני אשמח אם המלאך יעזור עם הרייפים. כן, האם המלאך... מה המלאך אומר? כי שאלה גם את המלאך וגם את רגנר, אם תוכלו להסתדר עם הרייפים בזמן שהוא עושה דברים אחרים. אוקיי. תודה. ושיר כזה עם ה... עם החרב שלה כזה מנסה להרים את האפפיים של הזרועות הקטנים, בוחנת אותו מקרוב, מנסה להסתכל על הריסים של הביולדר.
לראות כמה זה נראה אמיתי. אני קצת טועה אם לצעוק על שיר עוד מעט. אינבסטיגיישן. תקשיב, אתה תמיד יכול לצפות לזה שאולי אני אגלגל 20. 16 זה גבוה, האם 16 זה הצלחה או כישלון, ערן? הטקסטורה משתנה, תלוי איך איפה ממשים אותה, אבל זה עדיין מרגיש כמו אבן. אבל בהחלט יכול, כשמסתכלת על המחושים ועל העיניים, את יכולה לראות את הפרטים של של השפיים הספציפיים, הקרוז פיט, הכל מאוד מאוד מדויק. כן, זה כנראה ביהולדר מאובן. זה מאובן, למי שיש שאטר להטיל לרסק אותו כדי שלפני שמישהו יחזיר אותו לחיים? לא, אין לי שאטר. רגע, אולי לרגנר יש שאטר. אולי, טוב, אז אני מניע... אני חושב שרגנר יכין שאטר. לא, עכשיו האמת היא שאולי זה קסם שלך מהזה, מהדומיין. אתה תמיד מוכן? כן. לא, מהדומיין יש לי הרבה דברים שקשורים לאש. ערן, זה לקח אקשן או לא? אני מניח שכן, אבל אני מעדיף לשאול. זה לקח אקשן. טוב, אז שיר... למה זה אומר שזזתי 10 פיט בתור הזה? לא יודע, פשוט תספור עכשיו 30. אוקיי. אז שיר חוזרת לפה. Please murder the fucking rave. טוב, בסדר, אני אחסל אותו בינתיים, אבל אני רוצה... ביקשתם מהמלאך לעשות את זה, הוא יכול לטפל בזה בתורו. נכון, המלאך יכול לטפל בו. אוקיי, זה... באופן עקרוני, להפוך לאבן זה פטריפייד, לא? כן. כן. זה כן אנפטריפיים. You can אנפטריפיים. אם אתה רוצה... אתה יכול, כן. אתה יכול אנפטריפיים. מה זה יסתיק לנו? אני לא יודע. אנחנו יודעים שקשה לעשות ריזון, קשה לדבר בהיגיון עם בהולדרים. לא, בהולדרים מאוד הגיוניים. מאוד הגיוניים בהיגיון שלהם, כן. הם פשוט חושבים שהם היצורה הכי עליונה בקיום, וכל החיים צריכים לשרת אותם. מאוד הגיוני. נשמע הגיוני, אז בואו נשחרר אותו פה, ואז... והוא לכם, לא, בואו נגרור את הפסל החוצה. אל פטריפיי וננעל את הדלק, זה מה שהם צריכים לעשות. זה כזה... אם תעשה עם לארג' על שיר והיא תנסה להרים אותו בתור אובג'קט, אז היא תוכל לנסות לעשות את דיימנשן דור החוצה. כאילו, לאיפה שהם, ואז... אוקיי, חברים, אני חושב שמתנו תוכנית. אל פטריפיי, נגור את הדלק. עם לארג' לשיר, שיר מרימה אותו יחד עם רגנר, עושה דיימנשן דור עם שניהם, רגנר מוריד את הפטריפיקיישן, תור הבא שיר, רגנר... לא, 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 אני חושב תור הבא, שיר תעשה עוד פעם רדי, ואז רגנר יעשה את הזה. כי אז בשנייה שרגנר משחרר אותו, אנחנו משתגרים, אתם משתגרים משם, אתם יכולים לשים אותו אפילו בחדר של ההוא, ואז הוא פשוט יקום, והוא כזה, מה קורה פה? אז מישהו מכין עם לארג' היום? מישהו הכין מה? כהן וקוסם, הכנתם עם לארג'? או יש לכם מגילה של לארג'? לא, עם כל השטויות שאתם מכריחים אותי להכין על דרך טבע כמו רייטפרס או לא, אין לי כבר. לא, לא הכנתי. אז תוכנית לא פועלת, אין לנו שיקוי של עם לארג' לצערנו. אני מאוד אוהב את השיקויים האלה, אבל אין. אז שיר תאמין במלאך, ובבונוס אקשן תמיר תחדש לסטורסרי פוינט. אולי המלאך יכול לקחת אותו. אוקיי, אז אמרתם למלאך. הוא יכול לטפל ברייץ, והוא אומר, בסדר, אז הוא זה, מחזיר את המייס שלו ודי מסתער עליו כזה, רגליים באוויר, כנפיים פרוסות, ותזכיר לי, יש לו מולטי אטאק, נכון? כן. הדברים האלה חזקים מאוד. אני מנחש אולי חיזקת אותם. אחד מייס ומחטיא, ואז עוד אחד מייס. קריטית, וזה עוד בלי... זה כולל את הרדיאנט? זה כולל את הרדיאנט. זה כולל. וואו. אז באמת, כזה... 27. הוא אחד, ואז אתם רואים את המייס כזה זוהר קצת, ואז שפריט, והוא משפריץ על הקיר שפריץ שחור שלאט לאט מתאדה. נייס. שיר כזה אומרת לעצמה בסלסטיאל בכל... אין, מלאכים תמיד חזקים, זה למה נגד על מתים, זה למה הדם שלי חשוב.
אוקיי. נלך לפה. ואתחיל להתיר אידנטיפיי. דקה. אולי שמישהו יטיל עליו הייסט, ואז הוא יעשה את זה יותר מהר. זה לא... זה לא פועל לצערנו. הייתי יכול לעשות שתי אקשנים, שאחד מהאקשנים היה... עוד אידנטיפיי. תקשיב, אם ידעתי אידנטיפיי, הייתי יכול לנסות לכתוב מגילה של קוויק אנד אידנטיפיי, או לשים לך בטבעת קוויק אנד אידנטיפיי. זה יכול להיות מגניב, אבל אתה לא יודע. הראש נוגע בשער, באבן, אז... זה כאילו משהו עקץ אותך? And you take 4 necrotic damage. התגובה שלך היא להזיז את היד או להמשיך להחזיק? אני מקבל necrotic damage מלגעת בשער? כן. אז טוב לך, necrotic זה סבבה. אני אשאיר את היד על השער. גלגל investigation. רגע, אתה עכשיו... אוי לא, אתה עכשיו... הוא חטף 2, בסדר. כן, אני יודע, אבל כמו... מה קובע שהוא גלגל? אנחנו לעולם לא נדעת שהוא לא יגלגל מקסימום. זה יכול להיות דימאה מבחינתנו. רגע, אתם לא רואים את הקוביה שגלגלתי? לא, אנחנו רואים את התוצאה רק. אה, מוזר, וגם גלגלתי זה מאברוס, אז... זה היה מאוד משעשע אם זה היה דימאה. כן. משעשע הפעם. אתה נוגע בשער ומתחיל להתרכז, אתה עובר דרך הכאב, ו... זה באמת מרגיש כאילו יש משהו חצי תודעתי, חצי אינטליגנטי בשער הספציפי הזה. שנייה, מימיק. חזקה לי מדי. שער אינטליגנטי. נקווה שזה לא הדרקוליץ'. זה מימיק. אתה באמת מרגיש כאילו, אתה מנסה להבין יותר ואתה מרגיש קצת התנגדות, אתה מרגיש הרבה התנגדות למען האמת. פשוט יותר חזק מזה כרגע. והדבר הראשון שאתה מבין זה שהשער הזה דורש הקרבה של חפץ. אוקיי. זאת אומרת, הוא פתוח, והוא סוג של אומר לך, אתם צריכים להקריב חפץ. כל אחד צריך להקריב חפץ, או כולם יכולים להקריב אחד? הוא מבין כשאומרים לו חפץ, באיזה רמה חפץ? כאילו, מה זאת אומרת חפץ? הוא רוצה את ה... הוא רוצה את מקלות הברזל החלודים שאנחנו שומרים כדי לפתוח אחד מהשערים האחרים, איזה חפץ? זה הוא יחליט אם הוא רוצה לנסות עוד או לא, אבל זה התור הראשון. וכן, זה האקשן. אני מקריב את הבקטרת. וואו, אחלה הקרבה. אתם יודעים מה, אני אפטר מהרייס כי לא נראה לי שחקו פה תפקיד. כן, השאר בורחים. למה? הרייף הם היחידים שיכולים להיכנס. לא, אבל הם בורחים, הם עכשיו בטרן אנדד למשך. נכון. האמת, אחרי שסוריאל יגיע... למען האמת? שלוש תורות אחרי שהם הסתיימו לברוח. שלוש תורות אחרי שהם... יש עוד משהו חשוב עם הרייף. שלוש תורות אחרי שהם מסיימו לפרוח, זריאל אמור להגיע, שזה... אז הם מסיימים לפרוח בתור 13, זריאל מזומן ב-16. כן. לכתוב לי את זה פה בצד. אני עדיין אעמוד מול הדלת כדי למנוע... זריאל זה משהו אחר. למה אתה רוצה לעמוד ליד הדלת? למנוע מייצורים להיכנס ולעבור ולתקוף את האגפים שלנו. לא? בעצם... אה? לא כזה חשוב. עדיף לך להתרחק, אנחנו צריכים שתסיים את ההטלה שלך. אוקיי, אז אני אלך דווקא לכיוון ההוא. אני יכול ללכת בזמן שאני מטיל את זה בכלל? כן, הדבר היחיד שזה אוכל לך זה אקשן וריכוז. כל מה שהוא לא אקשן ולא ריכוז אתה יכול לעשות. יש את החוקים ב-out of character, שלחתי אותם. אוקיי. אני די בטוח שהספיריט של הוופן אמור להסתיים, זה היה תור או שניים, זה היה... זה היה שני תורות, זה היה שני תורות. נכון. זה תור 12, אז זה תור 12, לא? לא, אמרנו אז כשקבענו מתי שיש לו 5 תורות, אז בוא נגיד אחרי יש לו... זה אמור עוד ב-12 להסתיים, זה אמור עוד ב-12 להסתיים כי אמרנו את זה בראונד 7. קצר, יש לו עוד 3 תורות מעכשיו. כן. אני כותב את זה בשביל. אני אשמח שתכתוב.
ואחרי שאני אזמן את סוריאל, הוא יוכל לקחת את הביולדר ולדחוף אותו החוצה. או שהמלאך יעשה את זה, לא, המלאך גם יכול לעשות את זה. המלאך לא ממש חזק. מה השאלה? לא, המלאך מספיק גדול כדי לגרור אותו, כן. האם המלאך מספיק גדול כדי לגרור את הביולדר המאובן לכיוון היציאה? מי פה באמת מכיר את הפטריפיקיישן סלס? רגע, סתם שאלה. האם, מה הביולדר נחשב כרגע? Is it a creature? Or an object. Or an object. נחשב אובייקט. אם הוא אובייקט, כן הוא יצא? לא, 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 הוא יכול להיות, לא, יש סוג סיכוי מאוד טוב שהוא קריצ'ר עם האפקט של פטריפייד, פשוט. לא, אם אני עכשיו מטיל על יצור שהוא חי סטון טו פלש, כן, אז הוא נחשב אובייקט, הוא לא נחשב יותר יצור אנושי. באמת? And we sacrificed the beholder as an object. אני בטוח בזה, הוא לא בן אדם יותר. אני אחפש לך את זה. האם הוא נחשב בן אדם? סתם, כאילו, טוב, אתה מקריב beholder, beholder זה משהו רציני. הוא לא כתוב, אז אני פותח את את האינדקס של הקונדישנס פה, שרן יצר, שהוא ממש נוח, ומסתכל על פטרפייד לראות אם כתוב שהוא אובייקט או לא. If it fails 3 times, it's current to stone and petrified. The creature is... לא, הוא לא נכון. The creature לא, כל בהתייחסים אליו בתור creature בפטרפייד. כן, כל בהתייחסים אליו בתור creature. זה נחשב פטרפייד creature. אוקיי, הוא לא אובייקט. אז זה לא אובייקט, so we can sacrifice them. רגע. Damn it, a great idea. כן. אתה יודע מה? אבל כן, במיוחד בגלל שרגנר מכיר את Flesh to Stone, הוא יודע שכש... When you petrify a creature, their weight increases 10 times. It's heavy. או, נכון. זה יצור גדול ושומעים. האם אתם יכולים לשגר את היצור הזה? כדי לשגר אותו, שיר צריכה להיות בסייז קטגורי שלו או יותר, אז זה למה שאלתי אם יש עם לארג' איי-סי לא, לא הכנתי עם לארג' נראה לי הכנתי עם לארג' רדוס, רגע כאילו, תקשיבו, אנחנו בכיף יכולים להביא ליצור את הרובי אוף דה וורמייג' אין לי שום בעיה לוותר עליו אני פשוט יכול להביא סקרולס, יש לי מלא סקרולס שאני כנראה לא אשתמש אף פעם. אף אחד פה לא משתמש ברובי אוף דה וורמייג', אלא אם כן אתה רוצה לשים את זה על החרב שלך. אוקיי, בואו קודם כל חברים נעביר את התורות כמה שיותר מהר כדי לסיים זימונים, כמו שאנחנו חושבים על זה. לא יודע, אולי אישהו רוצה לעשות משהו. אם אברוס אומר שצריך חפץ, אז שיר בינתיים, תלך ליד אברוס ו... תיקח ממנו את הבור כדי לפתוח אותו על הרצפה כדי שנוכל להוציא משם חפצים למקרה וצריך משהו כי יש שם חפצים אז היא תפתח את הבור מאחורי אברוס ותקפוץ זה בפנים להתחיל להסתכל לשם חפצים להתחיל לחפש ולקחת ברגע של... מה? פקודה הבור, מה? לא, אי אפשר לפתוח אותו מתחת לביולדר לא משנה, אין לי רעיון למטרה הזאת כן, היא קופצת לבפנים ועושה ready action להביא לאברוס חפץ שיש בבור על פי ההגדרות שהוא מביא לנו. יש לי מלא מגילות, אז כאילו, המגילות עליי. בסדר, אבל... נכון, אבל... המגילות שימושיות כי אפשר להשתמש בהן. רובי אוף דה וורמייג', אם הוא מתאים, לא שימושי לנו לאף אחד. אחי, יש לי מגילה של טוטומולוג'י, טוטומולוג'י. קורא לקסם הזה, טוטומולוג'י. זה חביבי אותך, אני אשתמש בזה. אתה רוצה? קח אותה, למה אתה לא מבקש? איך אתה יודע שיש לך? אתה רוצה שאני אגיד לך את הרשימה, דטקט? אחרי זה תשלח לי את הרשימה. אני אשלח לך את כולם, כך. אני אקח לך את כל הרגילות שאני יכול להטיל ואתה לא רוצה. אין בעיה, תהנה. כן, אז שיר עם רדי אקשן, למסור לאברוס את החפץ המתאים מהבור. מה הרובי אוף דה וור מייג' עושה? מאפשר לך להשתמש בנשק בתור פוקוס. אתה לא צריך את זה, יש לך יד פנויה. אלא אם כן אתה רוצה... כן, אתה צריך להשתמש בבטא פשוט. אף אחד מאיתנו לא צריך את זה. רגנר יש לו את החפצים הקדושים שלו ואת הסמלים הקדושים שלו. לשיר החרב שלה משמש בתור פוקוס.
ויש לה שני קומפוננט פאוץ' עליה. אוקיי, אני פשוט, אני אעביר את ה... אני אעשה את האקשן שלי. אוקיי. להמשיך את הדמייט. אתה חוטף עוד 5 נקרוטיק דמג', למה אני עושה את זה ממך? אני לא יודע. אתה מתחלק ל-2 או לא? זה עוד 2, זה... יש לך רזיסטנס. רזיסטנס, לא? כן, כן, יש רזיסטנס. 4 סך הכל. וגלגל אינבסטיגיישן. נמוך יותר מהקודם, איי איי איי. He's definitely on a roll today. כן. אתה מנסה להבין, תמיד כזה שואלים את השמעת השאלות בראש שלך, איזה חפץ? זה יכול להיות חפץ קסום, זה יכול להיות כל חפץ, זה יכול להיות חלודה, מה? אז אתה מנסה לחתור יותר, אתה מבין שזה צריך להיות חפץ קסום. אוקיי, אנחנו צריכים להקריב חפץ קסום כדי לעבור בדלת. לאיפה? לאיפה אנחנו זה יעביר אותי? זה מניח יהיה אוטו. כרגע אני לא יכול לדמיין הרבה מקומות יותר גרועים מכאן. אתה אומר שאם דרקון, דרקוליץ' רודף אחריך, כנראה שאר המקומות זה יותר סבבה. כנראה. I'll take my chances. אוקיי, אז אמרת חפץ, אז שיר שואל אותך בטלפתיה, מודמרק פיינט פועל? רגע אחד, האם יצורים מזומנים גם צריכים להקריב חפצים? האם המלאך צריך להקריב חפץ? האם ה... לא, אתם כולנו ניכנס לבור, אנחנו לא נתחיל להקריב מיליון חפצים. מישהו אחד עובר וכל השאר בבור. כן, אז ערן... אנחנו רוצים לעבוד על הפורטל, אהבתי. אנחנו לא עובדים על הפורטל, אנחנו לא נמצאים בפורטל. ערן, אז שירשו לתת אברוס, מודמרק פיינט פועל? אברוס יודע אם זה פועל או לא? זה קומן אייטם. מודמרק פיינט? כן, קונסיומבל קומן. האם אברוס חושב שזה יפעל או לא? כרגע אין... כרגע מה שאתם יודעים זה שזה צריך להיות חפץ קסם. כן, אני יודע רק שזה חפץ קסם. טוב, אז תנסה שוב פתור הבא לדעת כמה קסם הוא צריך להיות. שיר תעשה עוד פעם רדי אקשן למסור לאברוס את החפץ שצריך. כן, זה כזה מגילה, עוד מגילה, וכזה עוד איזשהו חפץ קסם כאן. Just tell me what you need! כזה, היא מתחילה לסדר דברים כזה שיהיה לה בהישג יד. אוקיי, כאן זה הדברים הקסומים יותר, כאן זה הקסומים פחות. כן, ושיר גם אומרת ל... יש לנו מגילות רציניות, יש לנו גם מגילות שטותיות, אבל יש לנו גם מגילות רציניות, כאילו. כן, ושיר עדיין אומרת ל... לצקה, סומכים עליך שתחסל את האויבים שמגיעים בזמן שאנחנו פותרים את זה. יפתום את זה. תודה לאל שזה נקרוטיק ואני חסין לך רע זה, רזיס לך רע זה. אתם רואים אותו כזה נצמד לקיר לכיוון הדלת כזה מוכן למה שאולי ייפתח. אני רוצה לדמיין שהוא כאילו בתנועת בייסבול כזה. אני מניח שהוא מודע ש... יש שיר כזה של בייסבול והוא כזה טה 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 טה. אנחנו מניחים שהוא מודע לארקיין לוק. זהו, זה מגניב, הוא שמאלי אז הוא עובד מהצד הזה, נחמד שמקשיב. לפחות ככה זה נראה. מצוין, אבל מגניב. אמרתם ספציפית הדלת הזאת? לא, אויבים שמגיעים. לא אמרנו שום דלת, אמרנו אויבים שמגיעים. כן, אבל רגנר נראה כאילו היה מוכן לדלת הזאת, אז זה הקיו שלקחתי. כאילו, הבחור ראה שהאויב יצא מתוך קיר, ערן, אל תשכח. הוא ראה את האויב יוצא מתוך קיר. אז אתם יכולים להגיע מכל מקום. זהו, מה הרי שלך, אדון מלאך? לדעתי הכי טוב מבחינת היצור, דווקא שהוא יעמוד... זה מקום יותר מרכזי, לעמוד פה, כאילו, משהו כזה, שזה יותר מרכזי שיותר נוח להגיע. כאן, זהו, או כאן בעצם, כי הוא תופס שני משבצות. זה אומר, אם הוא יהיה כאן, אם משהו עובר מכאן הוא יתפוס אותו. אוקיי, זה כזה. ככה הוא כזה, חכה. זה מה שאני לא רואה. כזה הוא מסובב את העלה. אוקיי, אוקיי, קדימה, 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 יאללה, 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 יאללה. סבמנוס, סבמנוס. סבמנוס, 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 סבמנוס. אני אהבתי 19, 18, 20. איזה גלגולים, איזה גלגולים. זה, הוא צריך לפצות עליו, מה, שני מפגשים קודמים שבהם הוא לא צריך לגלגל מעל 10. שזה משנה, אפרנטלי אני מגלגל טוב. כן, שחר טוב. רגע. 20 טבעי, לדעתי אתה אמור להגיד לו מה הדרגה של החפץ שאמור להיות, אם זה יכול להיות קומן או שזה... לא, אגיד לו את הדבר שכתוב לי פה על ההצלחה השלישית. או. שחר,
התור הבא שלך זה השימוש האחרון, התור בסיבוב הבא זה השימוש האחרון בספיריט של הוויפן, שתדע. אתם צריכים לג'נדרי. לג'נדרי? או שני ורי ררס. או ארבעה ררס. לג'נדרי, שני ורי ררס או ארבעה ררס. טוב, אני בינתיים אבדוק מה יש לנו. תתחיל לבדוק על המגילות, גם ברמות של המגילות, כי המגילות זה הדבר הכי קל להקריב. אתה נשאר לנסות לחדור יותר, אתה מבטר, מה אתה עושה? אני אנסה עוד בשביל האחד האחרון, בשביל לדעת את ה... לאן זה מוביל? לאן זה מוביל. אוקיי. לג'נדרי שני ורר וארבע רר ואין מתחת לרר, הוא לא מקבל מתחת. לג'נדרי או שני ררז, שני ורי ררז או ארבע ררז, ולא, הוא לא יקבל מתחת. אוקיי, אז יש לנו רר אחד שאנחנו לא רוצים להשתמש בו שאני יודע. אוקיי. אני ממשיך לבדוק, אתם תמשיכו. רגע, ערן, האם אפשר לעשות לפי הדבר הזה אחד רר, שניים רר ואחד ורי רר? כי נראה שוורי רר שווה ערך לשניים רר. אולי. אולי, אנחנו לא יודעים. אתה רוצה להתחיל להתווכח עם דלת? למה לא? אחד ורי רר ושתי רר, קאמן, זה the same thing! That's the logic, אוקיי? That's the fucking logic. טוב, אני בינתיים בודק את הספרים, שיר בודקת בספרים שלנו שיש בבור, שאומרים את התכולה. וואו, כן. הפתקים הלוגיסטיים שלנו. רגנר עושה עוד משהו חוץ לי להמשיך להטיל לחשים? כן, הוא נראה מגניב. רגע, שנייה, רגע, בוא. כל סקשן לראות מגניב. אילם, אני אסתכל עוד שנייה גם, אבל אני צריך את זה של המגילות, כי מגילות גם מאיזשהו שלב נחשבות רר, ורי רר. זה מה שאני בודק. ורי רר זה מרמה 6. יש לנו כבר רגע, מגילות רמה 4-5 פה, אין לנו, יש לנו חפץ שרק משדרג נשק לא קסום שלאף אחד לא אכפת ממנו בידינו. האופל של האש לא אכפת לנו ממנה, אנחנו יכולים להקריב אותה. אוקיי. אוקיי. אני רק אגיד לכם שבזמן שרגנר מטיל את זה, אתם רואים כל מיני רונות קדושות מסביבו, זה כמו תווים של מוזיקה, רק שהם מסתובבים כזה סביבו, הרונות והעיניים שלו זוהרות בזהב כזה, סתם שתדעו איך זה נראה. זה מגניב. יפה. אוקיי. כל דבר שהוא רמה 4-5. זה עד מגניב, אני מאוד אוהב את זה של או שתי מגילות 6-7 גם פותר לנו את זה. יש לי מגילה של קלאוד קיל, אני יכול להקריב אותה, שזה 5, אז זה רר. וקונטקט אדר פליין, גם לדעתי זה רר. אני מוודא. אני בינתיים מוודא, אז תגידו לי שזה תורי פשוט. תורך. שיר שוב עשה רדי אקשן לתפוס את הדברים הרלוונטיים, ובזמן הזה היא עומדת על הקצה של ה... היא גם עולה טיפה יותר גבוה כדי שהיא תוכל, בבור, כדי שהיא תוכל להגיע לתיק של אברוס במקרה הצורך להוציא משם מגילות. כן, זה גם תאר לעצמי כזה את שיר עם איזשהו כמה ג'מסטונס כזה בחולצה וכזה עם מגילה בפה וכזה... כן, אז אנחנו נחשיב את... כי אני מניח שצריך, בתיק שלו צריך אקשן כדי לשלוף כל דבר, אז אני בינתיים בודק. אז אנטר. ושיר מתרכז, זה כן, קונטקט אדר פליין זה 2. אני... פאק, המשיך להתרכז. אתה יודע מה פאק איט? לא, די, נמאס לי מהנזק הזה. כאילו, זה שתי נזק. תמשיך. טוב, בסדר. Keep going! אני לא רואה אצלך שהורדת משהו, אתה עושה את זה רק ב-D&D Beyond או משהו? הייתי בטוח שזה הוריד אוטומטי, לא שמתי לב. לא. אוי, סורי. רגע, סיימן. אז אני אעשה סכום ואני אוריד, אין בעיה, סורי, לא סכום. בינתיים היה 4, עכשיו יש לך 6 נזק סך הכל. 8. אלון מרמה, אלון מרמה... 8, נכון, צודק, 8. אני רגיל אוטומט, הנה, אתם רואים? איך זה גלגל 2? איי. טוב, מה לעשות? אתה מנסה לדחוף עוד, אתה מרגיש שיש יותר התנגדות, אבל זה אולי גם אומר שיש משהו מעבר. סטטיס פיל זה השלישי. טוב, אז רגע, אנחנו מדברים על 6 נזק. 8 נזק? 8 נזק. 8 סופי, כרגע. 8 סופי, כן. פחות... נראה לי שאלון מקליט זה כזה ככה.
כן, זה פשוט כי המצלמה נמצאת על הזה. הם שולחים עכשיו דיין. נמוך, אז כאילו... לא יודע מי הגאון שעשה את זה, אבל זה... אוקיי, זהו. קונסטיטושן... זהו, למה רוצים לך קונסטיטושן? על מה אתה מתרכז? חטפתי נזק, אז אני מתרכז כאילו אידנטיפיי. אבל אין פה... טוב, לא היה ריכוז עליך. לפי מה שאלה מה אמר לנו בסשן הקודם, קסם שאתה מטיל אותו ביותר מאקשן אחד, אתה בעצם מפעיל ריכוז או משהו. נכון, אבל אני כן עברתי את זה, כי אני מקבל פלוס 4, פלוס 5, בגלל הדנסינג. אוקיי, אלון. כן. מתוך ארבעת המגילות הבאות, Contact Other Plane, Freedom of Movement, Calamity Kill ו-Status Field, איזה מהן אתה רוצה לא לבזבז? הייתי הכי שמח על Freedom of Movement, אבל לא עד כדי כך אכפת. יופי, כי אחת הם נחליט באופל שדורש את הטולמנט, אז Freedom of Movement לא אוכלים, יופי. כן אותי אם אני טועה אלון, אבל הריקוד נותן לך פשוט אדוונטג'? אני יכול לשלוח, אבל זה גם נותן לי עוד 5 זה, אני אשלח את זה, אבל זה גם נותן לי עוד 5... הבנתי, כן. אני... פלייטסונג, זה קצת ארוך. אני אקטק אותי מה... אבל אתה תראה שרשום you gain pump to AC, speed increase, הוא מקבל intelligence and concentration and plus 5 to any constraint to maintain a concentration. כן, הוא מקבל את intelligence בונוס שלו לconcentration. מעולה. טוב, אז עם ה-ready action שלפתי את האופן, עם ה-action שלפתי אחת מהמגילות, נשארו עוד שתי מגילות לשלוף. ואני עכשיו... שיר שולחת טלפתית לכולם את מה שצריך, אז כן, שיר אומרת, שלפתי את הסטטיק ספיל ואת האופלט, אם מישהו צריך לשלוף את הקלאוד סקיל ואת הקונטקט. הנה, זה הרשימה של מה שאנחנו משתמשים בו. אוקיי, אלה מגילות. מגילות וחפץ, חפץ שדורש אטונמנט, כולם רר. האופל הוא וואן טיים יוז או לא? לא, הוא לא one time use, הוא rare, יש לו, אתה יכול לעשות לו embedded בנשק או בשריון, אבל הוא rare דורש attunement. אוקיי. אני רוצה את זה, ואת זה, ואת זה. וגם את זה, ואת זה, ואת זה. ואת זה. ואת זה. ואת זה. אירן, אתה יכול להירגע, לא צריך את כל זה. כן, צריך את כולם. Oh damn. אחלה, ותור שיר. יופי, אז בתור שיר היא מוציאה גם את המגילה של הקלאוד קיל, ועכשיו נשאר להוציא מהתיק של אברוס רק את המגילה של הקונטקט אדר פליין. אחלה, יכולתי להפסיק את זה ופשוט לשלוף את החפד ונעבור בפורטל, כאילו... לא, אבל אנחנו יודעים שהפורטל צריך דברים, אז... כן. לא, אבל אני אומר... מחקתם את הנשק? כן. יופי. אני מוחק את המגילות ממני. זה מוזר, אירן, אני כבר לא רואה את הפוג אוף וור שראיתי מקודם את הדברים, את העולם. לפני זה ראיתי את החדר הזה כאן לדוגמה, בפוג אוף וור, ועכשיו הכל שחורי לחלוטין. הדמות שלך אני רואה אותו. מוזר לי. טוב, אם יש לך איזה שם שאלות על מה שאתה צריך לדעת, תגיד. סבבה. טוב, אני סיימתי בינתיים, העברתי את התור, כן. אוקיי, אז. רגע. אוקיי, אתם שומעים בדלת הצפונית מפתח נכנס למנעול ומשקשק קצת, והדלת כזה נסה להיפתח אבל נתקעת, ואני חושב שאף אחד לא מספיק קרוב, אתם שומעים מלמולים מהצד השני. אבל אך קרוב. מספיק קרוב אם הוא רוצה לומר לנו מה הוא שומע. מבחינת... בוא נראה. יש לו טלפתיה, הוא יכול כאילו תקשר איתנו בכיף. כן, השאלה אם הוא שם... השאלה אם הוא שומע, בודק את זה עכשיו. זה נראה לי פרספשן טוב. אז כן, הוא שומע גם מה הם אומרים, לא רק את המלמולים. הוא גלגל פרספשן, כן. ולמעלה מטה, אתם רואים אותו כזה, רגע שמגיב לזה מיד, הוא עושה סוג של... כן, הוא עושה פשוט... שיפט מהיר לצד הזה, כי הוא שמאלי וזה יותר נוח. טורס. אוקיי. אוקיי, אופי, קונטיניו, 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 פיפול. אה, תנק יו.
כמה נזק, איראן? רייט. אני חושב שזה די 6 בקצב הזה עם המספרים הנפוצים שיוצאים. אחד! או שזה די 4 פלוס 2. יכול להיות. מה אתה עוד מנסה להבין? אני מנסה להבין לאיפה. זה יחזיר אתכם למבוך. למה? חבר'ה, זה ההחזרה למבוך. או, נפלא. האם אתה נשאר מחכה לעוד ומנסה עוד? תנסה להבין איך משלמים לו. איך אנחנו אומרים להקריב לו את הדברים? אני פשוט מניח שמישהו שיקבור ופשוט... יזרוק לבפנים? כן. אברוס, אני עומד כרגע כשאני רואה את זה, שיר כזה מטפסת כזה, פחות או יותר נשענת על המדף העליון בתוך הבור, כזה מוכנה עם כמה דברים להושיט למי שצריך. עם יד בתוך התיק של אברוס מנסה לתפוס עוד מגידה בינתיים. לא, אמרתי, היא מטפסת, יש לנו כאן מדרגות, יש לנו סולם, אבל הקצה הסולם... כן, אבל הוא נמצא בצד הצפוני של השם. הוא זז? מתי זזת? לא זזתי, הייתי שם כל הזמן. אבל על המסך שלי היית כאן עד עכשיו, זה למה הלכתי לכאן. יכול להיות ש... אני אמרתי, פתחתי את הבור מאחורי אברוס, פשוט על המסך שלי היה כאן. כן, אני זוכר גם, אני זוכר גם שהוא אמר. יכול להיות שבאמת פשוט לא, אל תעשה את זה. מתי היית שם? כל הזמן הזה אברוס על המסך שלי עומד כאן. הלכתי מלמעלה וחזרתי לשם. תיארתי להזמין את זה. נעלתי את זה והלכתי. אז כן, כזה מוכנה עם כמה דברים על הרצפה כנראה, ומוכנה לשלוף עוד דברים. ואברוס פשוט עומד עם היד שלו על השאר, ואתם רואים שבאמת שיר יכולה לראות, אברוס מתרכז, עוצם את העיניים, אבל שיר יכולה לראות הורידים שלו פחות או יותר עד פחות או יותר אמצע האמה כבר פשוט משחירים. אברוס, אם תיפצה יותר אני ארפא אותך. לדעתי אני אפסיק לנסות לזמן אותו, אני פשוט אכנס לבורן, זה המחשב שאנחנו יודעים שאנחנו יכולים לברוח. אז מה אתם עושים עכשיו? האם אתם עושים משהו מעבר לזה? רגע, מי עובר? מי עובר בשער? אני? שיר בינתיים מחזיקה את הדברים, אני מניח ששיר הפילה כבר את החרב לתוך הבור איראן בכל הרגע. רגע, איפה המלאך? איך אנחנו לוקחים את המלאך איתנו? איך אנחנו לוקחים את המלאך? המלאך יכול להיכנס לבור, נראה לי. נכון. הוא יכול להיכנס לבור. אוקיי. אם הוא לא יכול, יש למישהו פולימורף? נשאל אותו. מלאך, אתה יכול לשנות את הגודל שלך למשהו קטן יותר? תן לי רגע לראות בדיוק איך זה אמור לעבוד. לא נראה שהוא יכול. משהו קטן יותר, פשוט. אתם יודעים הרי שהוא איבד זיכרון, הוא לא זוכר כמעט כלום. אז כשאתם שואלים אותו את זה, הוא כזה חושב על זה לרגע, לכמה שניות, כזה, אני חושב שכן. יופי, אז כשתאכל, תהפוך למשהו קטן ותקפוץ לבור. תזהר לו להיפצע. אוקיי, אז הרייס יעשה ככה, למען האמת, אני רוצה אותך פה, ואז את זה... הם עדיין בורחים. אז אחרי... אחרי התור שלך בראונד, שנייה, ההברכה שלהם, זה אמור להיות אופס, אני לא יודע אם זה סוף תורם בראונד הזה, או זה סוף תורך בראונד הזה, צריך להסתכל שנייה על ה-Turn Undead. Turn Undead what? לראות איך זה פועל, האם זה סוף תור רגנר בראונד הזה, או סוף תור ה-Undead בראונד הזה, מתי זה נגמר? או שזה כאילו... זה לא נראה לי זה משנה. אנחנו עכשיו ב-13. כן, וזה אמרו את הראונד האחרון שבו... של הטרן אונדד. כתוב על טרן. כאילו, הראונד האחרון שבו הוא אפקטיבי. לא אמר... It is turn for one minute. זה מה שכתוב. כן, זה הראונד האחרון שבו הוא אפקטיבי, כי זימנת את סוריאל כאילו שלושה ראונדים אחרי הטרן. כן, אז זה התור האחרון שבו הם בוכים. טוב, אני בבור. מי עובר? אני? שיר, תאר, כן, שיר מתי, מה שאתה רוצה, שיר כבר מזמן החרב סטורי מחזיקה חפצים ומנסה להוציא את האחרון. אתה רוצה שהיא תעביר לך אותם, או שאתה רוצה להעביר לה את התיק ולקפוץ? יפה פשוט לתפוס את התיק. אני כאילו מתלבט, כאילו מצד אחד זה, מצד שני שיר יותר שורדת. כן, אם משהו קורה במעבר, שיר תשרוד הכי טוב.
מה שאתה בעצם אומר זה שהיא יותר... יכולה לעמוד ביותר התעללות. אני אזכיר לכם, הדבר היחיד שעשתה רע לשיר במעבר בשער זה שהיא חטפה איזה 100 ומשהו פורס דמג'. זה הכי גרוע שקרה לה. אני לא זוכר את המספר, אני זרקתי 100 ומשהו. טוב, אז שיר משתמשת באקשן האחרון שלה כדי להוציא את המגילה של ה-Contact Other Plane מהזה של אברוס. כן, והיא יצא מהבור, היא כאילו, אני לא רוצה לומר, אני, כאילו, פה אפשר לעמוד בלי להיכנס בשער? זה אפשרי רן? כן. ויופי, והיא תעמוד פה. אוקיי, אז את מה שקורה עכשיו, אנחנו רואים כזה בהצד בסלואו מושן, וכזה שיר מטפסת מהבור, מוצאת עמידה יציבה, שולפת את המגילה, באה לכיוון השער, ואז אנחנו רואים בערך פי עשר יותר מהר, השער כזה הושט, הופך מכחול בהיר לסגול. ניט, ניט, ניט. רגע, השערים האלה לא עושים כזה איזה אפקט שהם תופסים את כל מי שמולם? אבל השער הזה פתוח. נכון, זה לא אמור להיות אפקט. הוא בערך פי עשר יותר מהר כזה, פשוט מחליף צבע לסגול, וכששיר בב מתקרבת עם המגילה, מתוך הבריכה הזאת יוצאת יד, שעדיין עשויה מהכאילו מים של הבריכה, ומחכה שיגישו לה משהו. ובנקודה הזאת, פחות כששיר מתקרבת, אז העיניים של הלסטר על הקיסטון מתרכזות בה. טוב, שאומרת, רק רגע, אני צריכה לסדר כמה דברים ואני מביאה לך. אוקיי. וכן, אני אעשה את סימטורי, כי אנחנו רוצים שהם ייכנסו לבור, שאברוס ישים את התיק שלו על שיר, ששיר תסגור את הבור גם. אוקיי, אז אני אגיד מראש ששיר יכולה לראות את לא בטוחה ש... אין אוזניים על השער, אבל הפרצוף של הלסטר קצת מחמיץ, כאילו הוא שמע מה שאמרת, וכאילו הוא לא הולך לקבל את מה שהוא רוצה. בסדר, רק שנייה, העיניים שלי מלאות, אני לא יכולה להפיל את הכל. גם השאלה, האם אפשר להגיד לו את ארבע הדברים בבת אחת, עושים לו ביד אחת ארבע מגילות? בינתיים שיר סוחבת ככה שלוש מגילות ואבן חן, אני מניחה שאפשר להפיל את הכל היד שלו. עד כמה גדולה היד שלו? האם היד שלו בגודל ענקית או בגודל... רגע, זה נראה דומה ליד שתפסה את ג'זירה, אירן? או שהיד של ג'זירה הייתה היד של המלאך, כי אמרת יד כאילו של עצמות תפסה אותה, זה לא נראה כמו המלאך. אז אנחנו נעשה סוג של פלשבק, כששיר ככה רואה את היד יוצא החוצה וכזה, ועושה מין כזה פלשבק לג'זירה, כן, לא זוכר כבר. ג'זירה. שהיא, כשהופיעה מפניכם מתוך השער, זה היה כאילו, הצורה שלה עשויה מהחומר של השער, פשוט בולטת קצת החוצה. וכשארקטוריה תפסה אותה, אתם ראיתם את היד הכחושה והחיוורת של ארקטוריה, פשוט יוצאת מהשער, תופסת אותה סביב הצוואר, הראש שלה גם קצת יוצא החוצה כשהיא אמרה לכם מה שהיא אמרה, ואז הכניסה את הדמות חזרה לתוך השער. זו הייתה ארקטוריה שתפסה את ג'זירה? Yep. כן. אוקיי, את זה שכחתי לך בפיר. הבנתי. אוקיי. וזה לא נראה כמו היד של אקטוריה, אז. לא, זה נראה כמו יד כללית, אפילו לא תמיד מוגדרת, שעשויה מהחומר של הבריכה של השער. אז זה דומה לשל ג'זירה, אבל זה לא נראה כמו, אבל זה נראה כמו הפרטים של היד של ג'זירה שראינו עד עכשיו, או לא? גם כשג'זירה הופיעה בפניכם, היא הייתה פחות צורה כללית של, ראיתי מישהי שלבשת שמלה נחמדה ו-nice hairdo, אבל גם, הפרטים היו די כלליים. אז זה לא מספיק כדי לדעת, אוקיי? והדבר הבא שאתם שומעים זה משהו שנשמע כמו אלפי מנעולים נפתחים, וכנראה שאברוס מזהה את הצליל הזה, כי הדלת, כי מישהו ביטל לו את הארקיין לוק. אי, מישהו דפק נוק. איזה יופי שזה בדיוק כשאנחנו בורחים. לאברוס כאילו יש זמן להטיל שם וול אוף פורס, אם הוא רוצה. או להטיל מחדש את ארקיין לוק. זה יהיה משחק.
האמת שזה יהיה קורה, לא, אבל אני לא יכול. לצערי הרב אני לא יכול. זהו, אבל אולי אברוס נשאר על השער או משהו אחר. שנייה רגע, אני כאילו אם הייתי יכול להטיל הייתי שמח, אבל אין לי עוד זהב. הוא צריך שתכין לו עוד דפקת זהב, אתה בבור, צריך עוד דפקת זהב. כן, אני אפשר זה. טוב, אני אבוא, אני אתן לשיר את ה... תיק. תיק? אני חושב ששיר צריכה עוד זמן? נראה לי Wall of Force will be a good idea. So I will Wall of Force. אוקיי, נשאר לי את הוולפוס. If you can be safe, be safe. האמת היא יכולת לשים את זה מסביבנו במקום לחסום את הדלת, וזה נראה לי יותר טוב. למה? כי אז הם יצטרכו להשקיע דיסינגריט כדי לחסל את זה, ואנחנו נהיה ב-100% פתוחים. אה, אבל צריך שהמלאך יגיע. יכול להיות רדי לוולפוס. רגע, המלאך לא פעל, הוא לא... היה תורו לפני ואמרנו לשנות צורה ולהיכנס לבור. אמרתי לו, תשנה. אמרתי לו, כן, תשנה צורה ותיכנס לבור ברגע שתוכל. אוקיי, אז הוא משנה... מה שתוכל לנוע... זהו, הוא מתחיל לנוע לכיוון הבור, ואתם רואים פשוט כזה, והוא הופך לדבורה. או, זה משהו קטן בהחלט. אני אעלים אותו מפה כרגע, for the sake of it. אבל הוא כזה... תוך הבור. אוקיי. אחלה? אז... ל-Wall of Force יש יתרון מרמה 6? סתם מסתכל. אין שום שינוי באפקאסט לפי מה שאני זוכר ל-Wall of Force. Wall of Force. לא, אין לזה. לחלק מהוול יש, אבל לא לזה. הדלת נפתחת קדימה או החוצה? היא נפתחת לתוך חדר. אוקיי, אז אם אני שם את זה מול הדלת... כן, זה מה שאפשר למלאך פשוט לסגור את דלת השנייה בסיבוב. אוקיי. אתם עושים את זה מול הדלת, הם יצטרכו להרוס את הדלת כדי לעבור, והם... אז יצטרכו להתעקע ב-Wall of Force. בדיוק. אוי, נהדר. Do it. בואים. אוקיי. So I am Wall of Forcing. זה ייקח, אתה יכול לחסום את כל הקיר המערבי בחמישה בלוקים, ואז יישארו לך עוד חמישה. אגב, אירן, לדעתי אם אני צריכים לבזבז לפחות אקשן אחד להבין שיש שם ארקיין לוק. נכון? הם היו, היה, כן, עבר אקשן שהם הבינו את זה. פשוט אירן עשה את זה נהדר. אה, יפה. אוקיי, ואז אני, איך אני מצייר עוד פעם? אני לא זוכר עוד פעם. תעבור לכלי ציור, פשוט תצייר, תבחר את הפוליגון, תצייר פרי הנד, איך שבא לך. הדרואינג טולס ו... דרו-טק, דרו... בואו נראה, אז איך אפשר? אני אסרטט פה. לא, כי אם לא שמת לב, באמת מה שקרה שם זה... מי שהם לא יהיו, פשוט כזה... באו, הניחו שהדלת תיפתח, כי יש לנו את המפתח, הדלת לא נפתחה, ו... הם הבינו מה קרה. אני חושב שאתם יודעים שכאן, there are no slouches. כן, אוקיי. הנה, אלון, זו ההצעה שלי. לא, לא, רגע. ובמקרה הם הכינו ארקיין לוק. רגע, זו ההצעה שלי בדיוק. בול ההצעה שלי. שור, אני אלך עם ההצעה שלי למה. בדעתי שהכל נחשב על פי האלכסונים של החישוב 10 פיט, למרות שחלקם לא נראים ככה. אז זה פשוט קיר של 10 פיט לאורך הקיר. ועוד אחד שמכסה כאילו אתה רואה בסוג של כזה בנוסף, סתם לכיף, כי זה יותר משעשע ככה. היי אברן, אני רוצה שתראה לנו שלאויבים היה נוק מוכן, כי אני לא מאמין לזה. תקשיב, הרבה קוסמים מכינים נוק כשהם הולכים למקומות, להרבה מקומות, פשוט. הם הולכים למקומות, אבל הם... לא, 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 הרבה קוסמים, אתה משתמש בנוק כשאתה לא במצב לחימה. אם אתה במצב של חקירה או משהו, אתה יכול פשוט להכין נוק, זה סבבה. אבל לא, אתה מכין. תקשיב, זה כמו ש... לפעם אחת הבאתי... ולא היה לו ברגסקין מוכן, אבל שמתי עליו שלושה שיקויים של ברגסקין כדי שהם יבינו מאיפה הגיע אליו הלחש. אלון, הקסם נוק מוכן אצלך?
רגע, סיימת לצייר? אני עדיין רואה את, את הרולר. אני... כן, כי אני מסמן לו, הוא סיים. אוקיי, יפהפה, מדהים! שחר, כן. זה כאילו בגדול, לפי איך שציירתי, זה אמור להגיע לקצה הקיר פה. אתה מבין אבל שכאילו תכננתי לבוא ולעבור דרך דלתות שאני לא יודע אם אני אוכל, אז כאילו... אלון, תמשיך את הקיר האלכסוני פה עד לקיר הזה, עד לקיר הפיזי, כי זה... כי סרטטתי את זה בהנחה וזה מגיע לקצה הקוביה. אין בעיה. אז... תבין כך שאם מצליחים שכבה אחת להרוס בלי להרוס את האחרות... זהו, אז אני גם כזה חושב, אברוס מתנתק מהקיר כזה, אתם רואים את החלק מהשחור שמילא לו את הורידים קצת מתרחק, אבל עדיין יש לו סימנים שיקח זמן. הוא נעמד כזה על הקצה של הבור וכזה... וכזה, רואים את ה... וול אוף פורס כמו טלוויזיה נסגרת הפוכה כזה. ומכסה את הקיר. והדבר הבא, אתם רואים מה שנראה כמו עוד רייס כזה יוצא מהקיר של האבן, פונץ, בתוך הקיר כזה. וואו, כזה רואים את הפרצוף שלו מרוח על הוול אוף פורס. עשרים וחמש. אוי לא, רייף מגיע לכיוון שיר, מה היא תעשה? יש לה רק רזיסטנס לנזק שלו והרבה ארמור. 50. אז זה בתוך הפליי ריינג שלו, והוא יעשה לייף טריין על אברוס. שייכתי. מצאת המטרה הכי קשה לפגיעה. זהו כרגע. מעניין איזה AC יש לדבורה. אני מניח שלא הרבה. לא, אני מניח שגבוה כי קשה לתפוס אותה. יש לה, כאילו, תבין, AC זה לא רק שריון, זה גם קושי פגיעה. נכון, אני יודע, אבל אני חושב שהם לא עשו את זה טוב. אני חושב שהם לא עשו את זה טוב, והם שמו לה AC נמוך לדעתי. ניסית פעם לתפוס דבורה, אתה יודע איזה קשה זה? לא, אני יודע שזה קשה, אבל... זה נחשב מאסטר ברמות הכי גבוהות לתפוס זבוב. כאילו, ממש עם נשק, לחתוך זבוב עם חרב. אז דבורה זה גם קשה. זה אמור להיות איזה... זה אמור להיות משהו ש... אתה ניסית לתפוס דבורה אי פעם? אני לא יודע, אבל משום מה... טרן קאונטר נעלם לי, הנה הוא. חזר לי. רגע... אתה אמרת, ניסיתי לתפוס דבורה. כן, אני ניסיתי לתפוס דבורה פעם, כשהייתי ילד קטן בבריכה. אילו... וכן. היא לא עקצה אותי אז. אבל היא לא עקצה אותי. אתה יודע מתי דבורה כן עקצה אותי? מתי שראיתי דבורה בתוך מים, ואז הוצאתי אותה מהמים, והנחתי אותה בצד, ואז היא... אז אחרי שהיא התייבשה, היא החליטה לעוף לכיווני ולעקוץ אותי. וואו, אחרי שהצלתי אותה, היא עקצה אותי. וואו, anyway, האוויר מאחורי הרייף שימרס. כמו בטלפורט של סטאר טרק, והבחורצ'יק הזה מופיע. הוא נראה כמו נקרומנסר איליטיד. הוא נראה כמו... זהו, אז... ספייס איליטיד. אלון, זה הסיבה למה לשים סביבנו חכם. מה שרגנר עוד לא ראה, זה היצורים האלו נראים כמו offshoot species של האיליטיד. כאילו, כאילו הם באיזשהו נקודה כנראה מאוד מאוד רחוק באבולוציה שלהם, הם נפרדו ואלו נהיו יותר גרועים. נהדר. ערן, איך הוא ידע בדיוק, סורי, ערן, שאלה, איך הוא ידע בדיוק לבוא ולא להיכנס בטווח בין ה... כי הרייף הודיע לו, כי הרייף נכנס וראה את הוול אוף פורס. כן, הרייף נכנס עם הפרצוף וראה את הוול אוף פורס. זה למה אמרתי יותר חכם לשים סביבה. אבל רגע, אני אגיד לך בדיוק. כן. יש לו 30 פיט טלפורט, זה ה-30 פיט. הבנתי. אוקיי, טוב. בגלל שרק אברוס גלגל אינטליג'נס, אני אומר שגם שיר ורגנר יכולים לגלגל, אם אתה מסכים? למען האמת, זהו. זה לא נראה כמו אותו יצור מקודם. היצור הזה הוא 2 וקצת מטר גובה, הוא בערך פי 2 יותר רחב, יש לו יותר טנטקלס,
והמבט על הפרצוף שלו, אם אפשר לקרוא לזה פרצוף, זה לא מתנחה? בכלל לא. לא, יש לו תכשיטים אבל. יש לו תכשיטים. יש לו כל מיני חתיכות שריון ודברים כאלו, אבל זה גם פרצוף. באמת, זה נראה כמו מסכה, זה גם מחוברים לזה צינורות. 12, האם עברתי את ה-CR בכלל? לא. אני לא חושב. לא, אבל אני יודע את הטייפ שלו, אבל. שחר, תנסה להתאים לגיל 20 TV. אני לא יודע אם אני רואה אותו. הוא תקף או לא, נכון. הוא כרגע רק טלפרט פנימה. האם הם רואים אותו או לא? לא יודעים, החליטו אתם, כמה גבוה אתם בבור. אני בבור, אז אני לא חושב שאני רואה אותו. סבבה. קיוסק, מר קיוסק, מה מר קיוסק עושה לנו? רגנר לא עושה כלום? רגנר אומר שהוא עמוק מדי בבור בשביל לראות. זה קסיוק דרך אגב. גם בתור שלי עשיתי דודג' אקשן. כן, קיוסק. קסיוק. רגנר הזכיר לנו שהוא עשה דודג' אקשן בתוך הבור כשהוא נכנס. אוקיי. אני מקווה שזה יהיה רלוונטי. מדי, אל תדאג, אם אני אנסה לזרוק פיירבול לבפנים, שיר יכולה לעשות קאונטר ספל, ובוא נראה אם היא צריכה לעשות איזה סאדל או לא, כי יש לה יד תפוסה או לא. אז הוא טלפורט פנימה, כזה שימרז אין, עבורספור בפנים הוא עדיין עומד מחוץ לבור? לא, הוא כאילו בתור, הוא בתוך, אבל הוא מסתכל, כאילו היה בגלל זה, כאילו דיינתי שהוא כאילו מסתכל כזה, כאילו במ... אז הוא כזה על הסוף של הבור. כן, זה איך הרייף תקף אותו. כן. לא סתם יש לנו שם סולם. כן. אוקיי. אז הוא כזה עושה רגע חשבון, ואז אתם רואים שהוא כזה, איכשהו מאוד סאטלי מסתכל לכיוון שיר, ו- you said you wanted to counter spell? אם היא רואה שזה לחש, אז כנראה שכן, אבל היא גם תרצה, אבל אני רוצה לדעת אם מזהה את הלחש, או אם אברוס מזהה ואומר לה בטלפתית. גלגלו את ה... לא, פשוט גלגלו אינטליג'נס. אינטליג'נס. אהה! 14! זה לא אורקנה? כן, זה באמת לא אורקנה? לא. זה לחשים? אוקיי. מה ששיר כזה, כנראה, מה שאברוס רואה, מה ששיר רואה, out of the corner of the eye, זה... בתמונה הוא מחזיק גולגולת, כאן הוא לא מחזיק גולגולת. אבל כל הטנטקלס שלו כאילו זזים בתבנית, ואתם רואים גם משהו מין כזה הילה, חצי בלתי נראית, מתחילה להופיע סביב הראש שלו, ונראה כאילו הוא בא וכזה סוג של מרכז את זה. You have no fucking idea what this is, אבל זה הולך להיות חזק. וזה נראה כמו לחש. קאונטר ספל עלול לעבוד על זה. אוקיי, סתם, אתה יודע מה? מה, נוציא איזה תלת להשרמה שיש היחיד שלי? או שתזרוק שלוש וזרוק בלתי צ'ק. אני, כן, אני שוקל, אבל הוא אמר שזה חזק, לא יודע, יכול להיות שיש פה איזה מיני מכניקה שכמו שיש לטיה והתחשתי מתחת רמה חמש לא פועלים. 11 לא היה מספיק בשביל לזרות את זה, 14 כן. רגע. למה? אבל אין לך, אם אתה נכשל, אתה לא יכול לבזבז סוסרי פוינט כגלגל מחדה? אתה יודע, כן, אבל זה סכנה. בוא ניקח לך שרמה 5, כי את זה יש לה הרבה. והיא כמובן עושה את זה סאטל רן, כי אין לה ידיים לסומטי קומפוננס. היא חייבת. אוקיי. כאילו, אז רמה 5. רמה 5 זה, האם אני צריך להשתמש באביליטי צ'ק? כן. כן, אז שנייה, זה 51. היית יכול לגלגל את זה גם מרמה 3 כמו שאמרתי. נכון, אבל אמרתי, בוא ננסה. ability check, 9, re-roll. גבוה. לא, זה לא מספיק. וואו, וואי. אמר, אתה מבין? אתה מבין למה שקלתי להשתמש ברמה 6? אין, אבל זה לא נורא. אפשר לשרוף עוד סורסרי פוינט על זה או משהו? לא, זה פעם אחת. יש הגבלה, ערן. ערן, דואט. זה לא שוב, זה... יש מה שנקרא איזונים ומכניקות. כן, ערן, דואט. כן, אבל אני עדיין, אני מבקש שתגידי לגלגל, אתה יודע, קריזמה סייב, לדוגמה. קונסטיטושן סייב. אני אקבל קונסטיטושן, אתה יודע מה? ואני אפילו אקבל את זה אם תגיד שזה רעל.
19. אני יודע, אני פשוט ממשיך לגלגל נמוך. זה היה 5 בקובייה. מה האפקט הנוסף? איך שזה נראה מבחוץ, זה נראה כאילו איזה ענק נתן סתירה לשיר או מישהו הכתיף לה עם, עם פטיש בראש. איך שזה מרגיש לשיר זה פחות או יותר ככה, רק ישירות למוח. זה 88 psychic damage, ומכיוון שזה לא הוריד אותך ל-0 hit points, you don't get the rider. היי, כי אני לא ב-0 and rider, איזה כיף. אבל... ריידר? ריידר כאילו אפקט הנוסף. אם זה דוגמה, היא אומר לי, אתה סטן, זה היה בעייתי. אז הוא כזה... ושיר לגמרי reels from it. ואז הוא... היא אומרת לו, אאוץ', זה כואב. בצעקות. הוא slithers over לכאן על הטנטקלס שלו. וזה תורו. אני וואדל, זו וואדל, וואדל. רגע, החבר'ה האלה לא מטל פרטים, נכון? נופ. We don't know! No, they don't. Yes! מסתבר שהם פסיוניק, כנראה, אלון. זה למה אנחנו לא מזהים. פסיוניק זה לא משהו שידוע כל כך בעירון. עקרונית, אם היית מטיל רמה 6, היית חוסם את זה. נכון? אם הייתי בטיל רמה 6, אבל הקשבתי בסוף לשחר, יש היגיון בדבריו. טוב, ערן, זה אקשן לתת את המגילות וה... לא, אם היית מטיל שחר, היית מטיל את זה מרמה 3. מה שיר עושה בדיוק? היא כזה, כל האלה ביד שלה ככה, אז היא רוקנת כזה מעל היד ומשחררת לו את זה לתוך היד כזה. מה יש שם בדיוק? 3 מגילות ואופל. כאילו, הפאלי מחזיקה ביד ואת המגילות כזה, אני מניח שהיא לא יכולה להחזיק את שלושתם ביד, או היא יכולה להחזיק אותם בין היד למגן, אני מניח את כולם. אחרי שהיא בחוץ, כשהיא מתכוננת, אז היא יכולה כזה, ככה אני מניח. כן, היא ככה עם האופל והמגילות, ומורידה את זה ביד. רגע, בוא נראה. Contact other plane זה? זה הכל רמה 4 ו-5. שאני בדקתי מקודם, אני יכול לבדוק מחדש. Freedom of Movement זה 4. פרידום אוף מובמנט לא שמנו. לא שמתם את זה. קונטה... קלאודקיל זה 5. כן. כן, קונטקט זה 5. סטטיק... סטייסיס פילד? אתם נותנים לזה בגלל סטייסיס פילד? כן, אנחנו משתמשים בסטייסיס פילד. פרידום אוף מובמנט יותר חשוב לעבורוס מסטייסיס פילד. סטייסיס פילד זה גם 5. נכון, 4-5 זה רר פשוט. אוקיי, והאופל היא רר. ואמרנו קלאודקיל. קלאודקיל זה 5, זה גם רר. והאופל זה 5, זה גם רר. אז שיר כזה מפילה חלק מזה לתוך היד, את רואים שממש בתגובה אינסטינקטיבית היד גדלה יותר כדי להכיל את כל זה, ושזה פוגע ביד כאילו עם מוצקה, לא כאילו עשויה מאיזשהו נוזל, האצבעות נסגרות סביב זה, וכל המגילות והאופל דיסינטגרטס. זה נחשב אקשן להפיל את זה לבפנים או לא? לא, נקרא לזה פרי אקשן. יופי, אם זה היה נחשב אקשן הייתי מתאר לעצמי קוויק אנד הייסט. ואז אתם רואים את השאר כזה הופך לכחול, קצת מעל החצי. קצת מעל החצי, כאילו זה לא מספיק. You're serious right now, 4 ררים. מה שאתה אומר לנו שקונסיומבלס לא נחשבים. קונסיומבלס זה כאילו חצי? לא הבנתי, מה? לא הגיוני, רגע. You got... אם מחשבים את זה לפי שמיניות, אז you got... fifth of the way through. Fifth of the way? אוקיי. כן, זה כאילו, כל קונסיומבל שווה חצי ערך, הוא אומר לנו. זה מלוכלף. טוב, freedom of movement זה 6, מה זאת חפץ שהוא רר? freedom of movement זה 6? לא, זה... freedom of movement, עוד מגילת freedom of movement, תביא אותך ל-6, ואז עוד חפץ permanent rare יביא אתכם את הסוף. כן, אני לא בטוח אם יש לנו פרמננט רר שם, בבור. אני צריך גם למחוק את האופל מהרשימה.
כן, האופל. זה היה חפץ של עידן במקור, שנשאר אצלנו דרך אגב. יש לי את הרפיר פלוס אחד, אנחנו רוצים את האור? אנחנו לא באמת צריכים אותו. זה אנקומן? אה, זה שיט, זה אנקומן. כן, פלוס אחד זה אנקומן. בוא שנייה להסתכל, אנחנו עכשיו צריכים להסתכל באינבנטורי שלנו, כי אנחנו לא זוכרים בעל פה מה יש לדמויות, זה למה זה כתוב. בוא נראה מה יש לשיר מיד באינבנטורי. Wand of the War Mage פלוס 2, למה זה לא כותב לי את ה... אה, הנה, אינפו כפתור. אה, תודה רבה שאמרת לי כמה הוא רר. ררתי, רר. Wand of the War Mage פלוס 2, כן, הוא רר. אחד הוא קרא. הוא רר. בוא נראה אם יש משהו אחר. שאנחנו רוצים לתת, אולי חלק מה... השילד אוף מיסל אטרקשן, לא, הוא כבר לא נמצא שם, אני מחקתי אותו. לא מכרנו אותו, נכון, לא רצו לקנות אותו. איזה כיף. נכון, לא רצו לקנות אותו. והבעיה שלנו זה שהוא דורש אטונמנט. אז יופי, אז כן. על פי התיאור שלי, לובש את כל השריונות שלה עליה, כאילו על הגב ליופי הזה. אתה אמרת שבתיאור של שיר, שהשילד אוף מיסל אטרקשן היא אטונד אליו. לא, הוא לא מסומן לאטונד. הוא אטונדמנט מסומן, אם הוא מסומן אז הוא מסומן בטעות. משום מה תמיד האטונדמנט הזה נראה לי כשהוא לא מסומן אז הוא כן, וכשהוא לא כן מסומן אז לא. זה הפוך, זה מבלבל, אני יודע. הוא לא אטונד. אבל בגלל איך שזה עובד, הוא עדיין מקולל, ולכן אמרת שהיא לובשת אותו על הגב. נכון. נכון, אתה צודק. אז אם יכולה, יש לה יד פנויה לקחת אותו, ואז צריך שאברוס ימסור את ה... זה הארטיק עליה, אז... אוקיי, והיא השתמשה בפרי אקשן שלה. אז זה יהיה אקשן לתפוס את השילד ולהניח אותו גם. אתה תחשיב את האקשן מהייסט להשתמש בזה, כי צריכה גם להוציא אקשן מגילה מה... אתה עושה בונוס אקשן הייסט על עצמך, משתמש באקשן בשביל להשתמש בזה, כן, למה לא? ועוד אקשן בשביל המגילה מהתיק. הבעיה היא שאז אין לה איך לסגור את הבור. נכון. אני לא מרגיש שזה מספיק חשוב, אז אני אצא מה... אני כאילו, אני... מי התור הבא? אני אצא מהבור ואני אסגור את זה. אוקיי, סבבה. סבבה. אז שיר תתיר לעצמה, quick and haste. אני חושב שזה פשוט השער נשאר פתוח. זה המחיר שאנחנו משלמים. נכון. השער נשאר פתוח. אז quick and haste. haste, בוא נזכר איזה רמה זו, כי אני כל הזמן מבלבל ברמה של haste. שלוש. תודה. haste זה רמה 3. אני צריך שנייה לוודא כמה עולה לי לחש רמה 3, כי... שרקב, זה ממש אופי הלחש הזה לרמה 3, לדעתי. אני כל הזמן חשבתי שאני... זהו, אם תשים לב לאיך שזה עובד במשחק, בדרך כלל אנשים ששחקים הרבה זמן אומרים כבר להתחיל בדרגה 5, כי יש, מדרגה 1 ו-2 יש קפיצה קטנה של כוח שהופכת אותך מ... אתה בקושי שורד גובלין ל-אני יודע מה אני עושה, ומדרגה 4 ל-5 יש חתיכת קפיצה מדרגה, יש לך דיספל וקאונטר ספל ופיירבול והייסט וכל הדברים האלו, ובדרך כלל אנשים מקבלים אקסטרה אטאק ודברים כאלו. אז יש קפיצת כוח די מטורפת מ-4 ל-5. אתה יודע שבפיינדר זה יותר גרוע, ובפיינדר הייט משפיע על קבוצה ברמה שלו. זה מס הייסט או משהו? לא, זה הייסט רגיל, אתה מטיל, זה על קבוצה, וכל הקבוצה מקבלת פלוס אטאק אחד. טוב, זה אז... זה לא אטאק, פלוס אטאק. אז אלון, אז תמחוק גם את הפרידום אוף מובנט והאינבנטורי שלך? כן. שיר okay. זורקת הטלת, את ה... רגע, הטלת קוויק אנד הייסט, בתור כן. אקשן מניח את המגן. ותור בונוס אקשן, רגע, לא, הייתי... בונוס okay. אקשן הטלת הייסט. נכון, אקשן ואז... שני היא צריכה... רגע, אקשן ראשון, אתה שולף את המגן, מניח אותו. כן, אז... אקשן שני היא שולפת את זה לנותית. אבל יש לך שולף את המגן וכזה... היי! Hey! וכזה גם, קוראים את זה כזה בסלואו מושן, מניחה את זה על היד, היד ברגע שזה פוגע בכף יד אינסטרקטיבית, נסגרת עליו, והוא מתחיל להתפורר, ופחות או יותר אפשר לראות את היד קצת יורדת יותר לפני שהיא עוזבת את הדבר, הדיסאינטגריישן מגיע ומפורר את המגן לחלוטין. שיר אומרת לאפסטר, מאוד אהבתי את המגן.
שתדע לך. השער מתמלא עוד. ושיר אומרת לו, המגן הזה מאוד חשוב לי, רק שתדע לך. ובאקשן השני היא שולפת, בגלל שזה אייטם אינטראקטיבי, צריך להוציא מהתיק באקשן, היא שולפת את המגילה של ה-Freedom of Movement. אני מוחק את ה-Shield of Missile Attraction, היית חבר טוב. וכן, היא שולפת עם האקשן השני את המגילה של ה-Freedom of Movement, להניח על היד. אוקיי, אז פרידום מובמנט זה אצל שיר? זה לא אצל אברוס? זה התיק על שיר. שיר אברוס שיש באקשן, לשים את התיק שלו על שיר. הבנתי. הבנת? אוקיי, אז... איי, איי. כן. זה למה קוויק אנד הייסט. אז כזה, שילד יורד וכזה... דמת. ומניחה את המגילה על היד, השער הופך... מתמלא לחלוטין בכחול. אוקיי. אנחנו לא נשרוד פה עוד סיבוב, אז נהיה בסדר. האם שיר נכנסת או שיר מחכה? זאת אומרת, יש לך עדיין... אתה יכול פשוט להיכנס לתוך הזה ואני אכנס במקומך. כן, אבל היא צריכה אז אחרי זה להעביר לך את התיק. נכון. נכון, אז אני אדחוף את זה. עדיף ששיר תעשה את זה תור הבא, כי יש לה שני אקשן, צריכה לסגור ו... אבל היא תמות. השאלה היא, האם לקחת את התיק משיר לאברוס, זה יעלה אקשן או לא? לקחת משיר את התיק, כן. אם היא תניח לו את זה על הרצפה, היא לא תמות תור הבא, אני יכול להטיל עליה היל. השאלה, אם תניח את התיק על הרצפה, זה יעלה אקשן או לא? רגע, יש לך את הלחש היל עדיין זמין. אוקיי. ואירן... אבל זה לא יהיה, זה אחלה של אחת. לא, אני פשוט תגיד לי אם השתמשת כבר בסבת לב הספל. אז כן. לבל 6. אז... ובשבע לא השתמשתי, כי בסוף לא הצלתי אותו. כמו שאמרתי, כדי להרים משהו מהרצפה, כמו למשל לקפל את הפורטבל הול, זה אקשן. אז כן, אז אלון, זה לא יפעל. אלא אם כן יש לך הייס מוכן. או שתיכנס, אין לי הייס מוכן. תיכנס, ופשוט אני אסגור את הבור ואכנס אחריך. המחיר הוא כמו שאר המחירים. אתה משלם פעם אחת וכולם יכולים... העניין הוא שרגנה יכול להטיל על שיר היל, ואז אנחנו נהיה בטוחים. אתה הרבה יותר פגיע. אתה מת ב... אני יש לי עדיין קסם רמה 7 שאני יכול להשתמש בו. יופי, אז אתה יכול להשתמש בקסמים שלך נגד... יש לך קסם להשתמש נגד האויב החזק? בינתיים, הווייטפלייר הוא כזה... אלון! זה מה שמתעלים את הדיוט הזה. חידשנו את הטייני האט. אתה רוצה שאני אפעיל את הטייני האט שוב? חידשנו את זה! זה 10 פיט מהבור, השער כלול בטווח. זהו, חידשנו את הטייני האט, אנחנו בטוחים. תפעיל טייני האט, אתה רוצה להטיל לחש לפני על היצור? גם פועל. כן, טוב, אז שיר תסיים את תורה, וזהו. חידשנו את טייני האט, עכשיו יש לה ריאקשן, אז אני מוחק את זה שאין ריאקשן. אז שיר לא נכנס לטייני. לא, לא, היא לא תיכנס עדיין, והיא תאמין שעד תורה הבאה השער היא משער פתוח. והיא תגיד כזה, לאלסטר, חכה עד שהיא נכנסת, הבאתי לך את המגן האהוב עליי. אוקיי. היא גלגלה את ה... כן, אני חושב שזה היה אחד טבעי באינישיטיב. אז היא עכשיו. הדלת נפתחת. ונתקעת בוול אוף פורס. הדלת לא אמרת נפתחת לכיוון השני? כן, היא נפתחת ונתקעת בוול אוף פורס. אז כאילו, הוול אוף פורס לא צמוד לקיר הלאה? לא, הוול אוף פורס... למנוע ממנה להיפתח. הוא קוורטר ונינץ' תיק. כן, אבל הוא מאוד צמוד לקיר. אמרנו שהפרצוף של זה נתקע בו. כן, הוא קצת רחוק מהקיר כדי שלא בטעות תטילו אותו והוא יתכנסה לו משהו בגלל שהוא על הקיר. אז הוא קצת רחוק מהקיר. הדלת נפתחת 2 סנטימטר. ואני חושב שמי שבפנים כן יכול לראות אותה. היא נראית כמו אבירה פלדינית לבושה בשריון שמתאים לה בול רציני, משויף, נקי, מצוחצח. יש לה
יש לה פרצוף שאתם חושבים אולי כל כך יפה, אולי אלפי, אם לא ידעתם שהיא בת אדם. שיער בלונדיני מתנפנף, וזה קצת מתנגד לכם ממה שראיתם מאח שלה? שנראה כמו שלד מהלך? היא לא נראית לנו כמו דפנייט, נכון? שאלה, איך אנחנו אבל יכולים לראות אותה? אם הדלת כאן ונפתח... אם זה חריץ, זה אמור להיות חריץ, ערן. זה חריץ, I'm taking some artistic liberties. היא לא יכולה להיכנס, אבל אתם יכולים לראות אותה. אבל רק כזה, היא פותחת דלת קצת, נתקעת ב-Wall of Force, אתם יכולים לראות מזה שם, it can only be one person. ואז אתם שומעים מבפנים. בלה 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 בלה. מישהו מבין את השפה? נופ. נופ. שיר כזה שואל טלפתית את ה... שיר כזה שואל את הדבורה, אם אתה מבין את השפה, תשגר לי טלפתית את התרגום. משת אומרת לדבורה. אז מה ש... כן, היא צעקה את זה. היא בהחלט הרעימה את קולה, ו... ואפילו ליתר ביטחון היא סוגרת את הדלת אחריה כשהיא מסיימת. ומה שהמלאך משדר לכם בטלפתיה זה, היא אמרה כמה מילים לא יפות באביסן, ואז היא אמרה למישהו לשבור את זה בדיפ ספיץ'. אהה. אוקיי, אברוס, נראה לי יש להם דיסינגט. מייקס סנס. למה שלא יהיה להם דיסינגט? למי להם דיסינגט? בכן יד. תור הדרוס. רגע, המלאך יכול להטיל באפים בצורת דבורה, לא? הוא יכול להטיל לחשים כמו שסוריאל יכול להטיל בצורת דבורה? אני לא יודע אבל אם יהיה לו באפים. אז כן, אז אם הוא יכול, אז גם נבקש ממנו לעזור לנו להישאר בחיים, במיוחד ששיר בחוץ במקום מסוכן. האם שיר אומרת לו שהיא כרגע חטפה טון הנזק ווירוס הריקויים? כן, תגיד, נפצעת לי קשה, אם אתה יכול לעזור לי להישאר בחיים אני אשמח, אבל... עדיף לך להישאר בבור אחרי שאתה מסיים. אז הוא יגיד לה, no problem. ומה שהוא יעשה, כן, זה נורא מצחיק. מהבור כזה, ודבורה עוקצת את שיר. אאוט. שיר אלרגית. איזה, מה הוא יטיל? היא עוקצת את שיר, היא לא מתה? לא, זה... רגע, הוא לא... זה לא רק סומה. זה סלסטיאל בי, אתה צריך להבין את זה. סלסטיאל בי. אל תשכח, כמו סוריאל, הוא אמור לשמור את ה-HP שלו כשהוא משנה צורה, אם אני זוכר נכון. אז זה דבורה עם איזה... HP אחד. אוקיי, זה היה מכוון להילינג, אבל משום מה זה לא דלק ההילינג. אז בוא ננסה את זה רגע שוב. נגיד שאתה כן צ'ארג'ד. ו... אנחנו בטוחים שאנחנו לא רוצים לי שאני אדחוף את שיר לבור, אסגור ואכנס? לא, לא, עזוב, זה... יש לנו את ה... יש לנו את הדום, יש את הוול אוף פורס, אתה יכול להטיל לחש בנוסף על המסוכן? לא, אז למי שלא ראה, הדבורה ריפאה את שיר 25 hit points, וחזרה לתוך הבור, וזה נראה לי כל מה שבאמת הוא יכול לעשות בתור הזה. כן, כמו סוריאל, אם השינוי צורה שלו דומה לסוריאל, אז גם הוא אמור לשמור על ה-HP שלו כשהוא משנה צורה. אז יש פה דבורה עם כמות HP של דיבה. תור הבוס. כן, אני איזה קסם שמתאים זה, אני יכול לעשות דיסינגרייט עליו, שזה יעבוד. הדבר שלדעתך ינטרל אותו, הכי יעזור לו למנוע להטיל, להשתמש בכוחות שלו. הכי מנטרל שלך, וסלואו גם יכול לעזור עם פאוורס פורס כמו ספלס. יש לך הולד מונסטר? לא. אתה רוצה לספר לנו מה יש לך? אולי נעשה בריא. אין לך, רגע, אין לך הולד מונסטר? הולד מונסטר זה חמש? זה חמש, זה חמש. כן, הולד זה חמש. דומיניק מונסטר זה זה. כן, דומיניק מונסטר זה שמונה. אין לך משהו שלדעתך יתאים, מה יש לך? יש לי סלואו, שזה כן אפשרות. זה הכי מנטרל שלך, אז רוק סלואו עליו ועל הרי. יש כמו סלואו או... אתה יכול לכלול בסלואו את שניהם, כן? דיסינגרייט או פליין שיפט? יש לך בנישמנט מוכן היום במקרה? לא.
טוב, אז תטיל לחש ותפעיל את, ותפעיל את הזה שלך. חלק. תפעיל את ההט. כן. אנחנו, אני מניח שאנחנו נשרוד עם הרייף יחד איתנו. כאילו, הרייף לא סכנה לאף אחד. כן. אלא אם כן הוא שובר לשיר את הריכוז. רגע. רגע. נכון. יופי, כן. אם הוא סלואוד, אז הוא יש לו מתקפה אחת. אתה עלה איזה טיפה למעלה שהקובייה תחלול רק את שניהם ותעשה חיים קלים לכולם. תסובב גם את הכל, פשוט תסובב את זה גם כדי שתוכל להתחיל מלמטה. If you scroll, it will turn. כן, לא, שנייה. כן, זה לא 20 פיט, זה 40 פיט. כן, זה קובייה ענקית. Yeah, 40 feet cube. It's humongous. יאללה. Failed fails. מדהים. כי לחשים ש... כי אם הפאורס דומים פועלים דומה ללחשים, לחשים שלוקחים אקשן צריכים לגלגל קוביה. יפה, אבל זה אומר שהוול אוף פורס ירד. רגע, זה במקום הוול אוף פורס? אז לא. לא, אז בגלל זה לא רציתי! אז תגיד, במילים! לא, זה מגניב, זה נהדר, יש slow and wall of force. לא, תגיד את זה במילים, אנחנו לא יכולים לתת לאחרים להיכנס. אלון, אי אפשר לתת לאחרים להיכנס בשביל זה, אתה מבין? אוקיי, אלון, אני חושב שזה ממש מגניב, אני חושב שזה ממש דרמטי. אני לא רוצה לבוא. אם אתה רוצה לבטל את זה ולחזור אחורה, לך. זה מגניב. זה יהיה התור של... זה מגניב, אבל הרייף ישר אחרינו, ואם הרייף שובר את הריכוז של שיר, אז היא מאבדת את ההייף. עד בגלל זה רציתי להיכנס ולהגיד פאק איט, אבל אתם אומרים לא, לא, רגנר ירפא. אנחנו לא אמרנו לך אבל לעשות את זה, לא. רגע, על מה שיר מתקסת על הייסטור. לא אמרנו לך אבל להוריד את הוול אוף פורס. לא, אז אני לא יוריד, כן, עזוב, אין סדר. להוריד את הוול אוף פורס זה להזמין את כל האויבים לתקוף את שיר. כן, טוב, אז בוא נוריד את הוול אוף פורס. לא, תסלו. אל תפחיד אותנו. אוקיי, מה אתה עושה? תתמודד עם הרייף ותעלה את הטיילהט וזהו. אגב, אני אזכיר לכם עוד משהו שכדאי שתחשבו עליו. כשאתם פותחים את הטיילהט, הרייף יהיה בפנים, והבחור מטלפרט, אבל כן, זה אמור לחסום... אמור לחסום כניסה של יצורים, או לחשים. כאילו, אתה לא בדיוק יכול... עזוב, אני לא מוכן, די, התוכנית הזאת מטומטמת. בחיית רבק. לא, תודה. איזה אוקיינים יש לנו. אני דוחף את שיר לתוך הבור, אני סוגר את הבור. רגנר, מה אתה גם מחוץ לבור? רגע, אני דוחף גם את רגנר לתוך הבור. אני לא מחוץ לבור, אני בתוך הבור. יופי, כולם בבור, אני סוגר את הבור ונכנס לשער. סבבה, סבבה, דחפת את שיר. שיר לא תתנגד. יופי. תן, אלא מגלגל לי שקוף 6. קוף 6. רגע, אני יכול לפוץ על ה-D6, אני תמיד שוכח את זה. 5! כן, 5 bludgeoning fall damage, כשפשוט כזה... אבל אז כזה, fuck all of it, תופס את שיר בכתף, מושך אותה חזרה לבור, היא כנראה פוגעת עם הראש על הקסדה של רגנר. לא לתוך הבור, לתוך השער הוא דוחף אותי. אבל לתוך הבור. לא, לתוך הבור אנחנו קוראים חור לאסטר על פליין, הוא לא טיפש. נכון, אוקיי. אז תבטל את החמש הזה. אז כזה, אבל עושה החוצה, fuck all of this, אני בועט, דוחף, אני מתאר לי שבועט יותר מצחיק. כן. אז הוא פשוט ככה דוחף את שיר פנימה, שיר כזה ונעלמת, ואז אברוס פשוט... דרך אגב, הרייס ינסה לתפוס אותך כשאתה בורח. זה מצחיק אם הוא מצליח לעשות לך גרפל, אני חייב לציין. אל תגיד לי 15 feet away. זה מאוד קורה אם יצליח לעשות לך גרפל. זה לא גרפל! לא משנה, הוא סתם יצא טיפש. אז הוא כזה... ומחתיא אותך בזמן שאברוס כזה עושה את הקיפול הכי מהיר של הפורטבול הול שרק אפשר, ואני מניח אפילו לא מקפל את זה יפה, אלא פשוט סקרנצ'ז את אפ ורץ דרך השער וגם כזה כמה שהאקרובטי אני מדמיין את אברוס, הוא תופס בקצה, עושה גלגול קדימה, תופס את הקצה השני כדי לקפל את הבור, פשוט בועט עם הרגליים שלו את שיר וקופץ אחריה, איזה מין
פיצה כזאת בשכיבה יחד עם גלגול. רגע, אני רוצה לחבוד... רגע, איזה רונה קיבלנו, ערן? אני רוצה לדעת אם שיר חטפה 120 פורס דאמג' הפעם או לא. אין שאלה מעניינת. עדיין יש את הרונות? תמיד היו את הרונות. רגע, תחבא את זה. אני יודע שתמיד היו, אבל לא יודע, בשלום זה נראה כאילו זה נגמר. הרבה פעמים ערן לא התייחס אליהם, אני מסכים, אבל... כי למען האמת, לא כאלו מעניינות. שיר חוטפת את הרונה, אז תגלגל לי אתה קוף 2. אתם רואים? הכל בסדר. מי שיחטוף את הרונה, חטף את הרונה. 2 זה הבון. ייי! זו פעם ראשונה שאני מקבל בון! You should not be able to see that. זה רונה שאנחנו מכירים, ערן? כי יש לנו את הרשימות של אלון. אלון, תפתח את דף הרונות במחברת. יש לנו אלון. בגלל זה הכנתי את זה עם תמונות, אז הנה, זה הרונה שאתם רואים. Yes, all players, no change of ownership, just show them the image. אהה! אהה! אני לא מכיר את הרונה הזאת. זהו, אני חושב שעשיתי את זה טוב, כי בטייבל הזה לא כתוב מה הרונה, אלא רק נותנים לכם את התמונה, אז בסדר, אתם יכולים לראות את הרונה. אני רגע צריך לשלוף את הרונדק. לא זה. רון דק. I think it's this one. אתה לא מכיר את הרונה הזאת. אוקיי. אוקיי. לא מכירים. יש לנו רונה חדשה, ו... אוי, זה נהדר. אוקיי. מצוין, תשאירו את זה ככה. אני... אנחנו ניגע בזה בפעם הבאה, כשנמשיך, אבל שניכם עוברים דרך השער, אתם מרגישים את התנועה המסיבית הזאת של כאילו מושכים אתכם דרך המרחב, רק הפעם זה הרבה יותר חזק והרבה יותר, לקח הרבה יותר מהר, מרגיש הרבה יותר מהר, פשוט כל המרחבים עוברים מולכם, וזה אפילו מתחיל להיות באיזשהו שלב לא באמת כואב, אבל פשוט extremely uncomfortable. ויש פלאש לבן, ואז אנחנו עושים קאט חזרה לסצנה באחוזה. ה-Wall of Force, אנחנו רואים את ה-Wall of Force כזה, שעדיין כזה נמצא, כזה מתנדף, כשאברוס כבר is not on the same plane anymore. תמחק את זה גם. פשוט טכנית הוא לא יהיה בדריכוז, אבל זה הגיוני מה שאתה אומר באיזושהי רמה. ואז הדלת הצפונית פשוט נשברת לחתיכות, כשמשהו שנראה כמו אוגר, אוג, רק עם מוח עצום, כאילו הראש שלו פתוח לשתיים ויש מוח עצום במקום הזה. דברצ'יק הזה, ויש לו ארבע ידיים והוא נראה כאילו עשוי רק שרירים. פשוט הדבר הזה עובר דרך הדלת ונשברת לרסיסים. מאחוריו אנחנו רואים עוד חבר כזה שלו, צבא של ה-voiceless talkers הקטנים, ואת דזמיר שכזה הולכת פנימה עם ה-great sword שלה, פשוט קצת נגררת אחריה והיא מסתכלת על השער שעכשיו עדיין פתוח, והיא מסתכלת על מה שהולך, היא מסתכלת על הבריגן פה, היא מסתכלת על שאר היצורים. Son of a bitch. ארקטוריה עוד תיכנס בי על זה. והיא פשוט שמה את הגרייט סורד על הכתף והולכת משם. ואז אנחנו עושים גם כזה מין פייד קאט לגופה שחורה על הרצפה, שאתם רואים שאפשר כבר לחלק מה... לא בדיוק אור, אבל פחות או יותר פחות שריפה מתחילים להתקפל ממנה, ובשביל שלב, אחרי רגע אחד ארוך ולא נוח, פשוט כזה... motherfuckers. ואיפה אתם נוחתים? אנחנו נגיע בפעם הבאה. אוהו. בטח. נייס.
דרך אגב, מצאתי את... כן מצאתי את הסמל, אבל לא רשום לנו כלום עליו. לא כתוב כלום? לא. אז עכשיו... לא בהחלט כלום. אז קרה אם זה משהו, אנחנו פשוט לא יודעים מה. זהו, אני לא יודע איך אתם אמורים לדעת השם, אבל בסדר, אתם יודעים את השם, קוראים זרונת אולאפר. And that was this week's session, and as far as you know, next floor is the last one. Next floor, אנחנו עולים למעלה. ואנחנו באוקטובר 2023, זאת אומרת, אנחנו משחקים את זה פחות או יותר 3 שנים. וואו. משחקים את זה ממרץ 2019. במרץ? לא שנים. אני חשבתי על המשחק השני. מרץ 2019 באמת? אהו, אני ראיתי רגע. מה? זה לא... זה לא הרבה יותר. זה לא נשמע לי הגיוני, כי... חשבתי על המשחק האחר של סימולטור. עברו הרבה הרבה שנים מאז שהתחלנו, יותר משלוש. פאק. זה המון. כן. לפני עידנים. But we're getting there. We're getting there. לא עולים את קרלי. לא, אני באמת, אני מתכנן את ה... את מה יהיה הפיינל שאודון כבר הרבה זמן. ו... אני מקווה שאתם תחשבו שהוא מגניב כמו שאני חושב. רגע, אני פותח רגע את הפלייליסט. זה אחד הפלייליסט העתיקים יותר שלי. Level 1, Part 1, was 4 years ago. Get out of town. בוא נראה אם אני אוכל להגיד ממנו. מרץ 20, 2019. אתה יודע, בדקתי עכשיו. בדקתי. אבל זה אפילו יותר, כי זה לא מנהל לי אפילו קומה אחד. כן, וזה גם, אנחנו לא כוללים פה את החלקיכם ששיחק דרגון הייסט. כן. שהוביל לזה. אני... טוב, יאללה. אני לא שיחקתי את הדרגון הייסט של זה, אני שיחקתי את הדרגון הייסט של התקופה האחרת. מה זה תקופה אחרת? עונה אחרת, הרצת את כל העונות, אני לא הרצתי את העונה שהיא המשך ישיר של זה, שזה המשך ישיר שלה, שיחקתי עונה אחרת. הרצת דרגון אייסט של כמה עונות השנה, נכון? כן, הבנתי. אז זה, אני לא זוכר מאיזה עונת שנה זה התחיל, אבל אני שיחקתי בעונת שנה אחרת שאני לא זוכר מה היא הייתה. קנונית האויב פה, האויב של דרגון אייסט במשחק, בקונטיניוטי הזה, היה זנאפר? זאת אומרת, ספרינג? נראה לי אני רצת, אז נראה לי רצת לי את החורף. זהו, אני חושב שהיית בחורף. טוב, נתראה שבוע הבא, ובתקווה זה לא יהיה שמונה חלקים לעבור את קומה 23. אני מקווה שלא. אם אנחנו באמת בקומה 23, אתה רוצה לספר לנו אם אנחנו הגענו לקומה 23, או למקום מוכר לפחות? זה מקום מוכר? אני צריך לבדוק בדיוק מה יש לי מעבר לשער הזה, ואז אני אגיד לכם. אוקיי, הבנתי. אני אגיד לך עכשיו, ערן, אם זה לא קומה 23, כנראה רוב התוכניות היא ללכת, התוכנית תהיה כנראה להתכונן חזק יותר, לפני שיורדים שוב, אם זה משהו גבוה יחסית. התוכנית, אם אנחנו לא זה, אנחנו עולים, אבורוס כנראה יבוא ויגיד, אוקיי, אנחנו יודעים שהיא הבעיה, אנחנו עולים חזרה למעלה, ומביאים את היצורים כדי להשמין את הפלקטורי שלה. אם זה לא קומה 23, אנחנו הולכים לחפש את היצורים להשמין פלקטורי, אירן. שיהיה לך ברור. לפני שאני מסיים, אני רק רוצה להגיד שאני כבר הספקתי לחשוב בזמן שהיה לכם מאז שעסקת את הפלקטורי, איך כן מטפלים בליץ' שאי אפשר להשמין את הפלקטורי שלו. הוא רומז לנו שלקח לנו כל כך הרבה זמן לשחק את זה שוב בינתיים. אני מנסה כמו שאחד התיאורים הכי טובים שאתם שמעתי זה. My job is to give you problems, your job is to solve the problems, and my job is to solve your solutions. תקשיב, רוב הסיכויים ש... אז כבר חשבתי על פתרון אחד. תקשיב, רוב הסיכויים שמג'יק ג'אר יכול לעזור בדבר הזה, מג'יק ג'אר זה לחש שקשה מאוד ללמוד, כי זה לחש שברוב העולם נחשב סוג של טאבו, ונחשב כצעד הראשון לאיך להכין פלקטרי. תחשבו על פתרונות יצירתיים,
לילה טוב. כן, אז לילה טוב. לילה טוב. לילה טוב.